אז עכשיו כולם שומעים? יופי, מעולה, מעולה, מעולה. אז שלום לכולם וברוכים הבאים. בשעה טובה על הזכייה בפרויקט רחביה של חברת שין ברוך, הגרלה 2272. סוף סוף הגיע הרגע לבחור דירה. אנחנו נעביר כנס קצר. בכנס הזה אני אתן לכם את כל המידע שאתם צריכים מעכשיו ועד בחירת הדירה, וגם לאחר מכן. עד הרגע הזה החברה בעצם עברה תהליכים של רישוי, אישור הפרויקט בוועדה המקומית, ולאחר מכן אישור וחתימה על כל המסמכים הרלוונטיים של משרד הבינוי והשיכון, על ידי חברת בקרה שדואגת לאינטרסים של הזוכים. ואחרי שסיימנו את כל תהליכי אישור הפרויקט, הגיע הזמן סוף סוף לראות במה זכינו, ובעצם לממש את הזכייה הגדולה והמשמעותית שלנו. אז אתם זכיתם בהגרלה 2272, הגרלה בעיר אלעד, בשכונת רחביה, הפרויקט נקרא גם רחביה, הגרלה מסוג מחיר מטרה, אפשר להגיד בין הראשונות שיצאו לשיווק בארץ, מסוג מחיר מטרה. הרוב עד היום היה מחיר למשתכן ומחיר מופחת, אנחנו נדבר על זה כבר בהמשך. בכנס הזה המטרה שלי להכין אתכם לבחירת הדירה. הזום הזה מוקלט ויעבור לכולם, וגם המצגת שאני מציג לכם עכשיו יעברו אליכם בעזרת השם ביום ראשון. אתם תקבלו את הכל במייל ותוכלו בנחת ללמוד את הפרויקט, להכין את עצמכם לשלב בחירת הדירה. בכנס הזה אני אענה לכם על כל השאלות, על כל מה שכרגע אתם צריכים לדעת כדי לבחור את הדירה. אתם על השתק, בסוף המצגת, כשאני אסיים להציג את הדברים, אתם תוכלו לשאול שאלות, אני אפתח לכם את המיקרופונים, תוכלו לשאול שאלות, ואנחנו בעצם נסיים בכך שכולם קיבלו את המענה המלא לכל השאלות. אני אדבר עכשיו בערך 30 דקות, אחרי זה אני אתן לכם זמן לשאלות, ואני מעריך שהכנס יסתיים תוך שעה, שעה ורבע, בהתאם לכמות השאלות שלכם. אז יאללה, קדימה, בואו נתחיל. אז ברוכים הבאים. כאן אתם רואים את ההדמיה של הפרויקט המדהים שלכם, של חברת שין ברוך. ולפני שנתחיל רגע, אני אציג את עצמי כמו שצריך, שתבינו מי עומד פה ומי מדבר מולכם. אז נעים מאוד, לי קוראים אוהד אסרף. אני הבעלים של קבוצת ארי מגורים. אנחנו חברת השיווק שנבחרה ללוות אתכם בתהליך רכישת הדירה. אנחנו חברת שיווק נדל"ן שפועלת בפריסה ארצית מקריית שמונה ועד אילת. עובדים בכל היבטי הנדל"ן ושיווק הנדל"ן בפרט, אם זה דיור ממשלתי. הקמנו את ג4 כמוצר ייחודי ליזמים ורוכשי הדירות בתחום הדיור הממשלתי, דירה בהנחה, דירה להשכיר. הקמנו את החברה הזו ב-2016, שקמה התוכנית הראשונה. אנחנו בעצם מלווים את הזוכים עבור היזמים מתחילת הדרך ועד חתימת ההסכם. בקבוצת ארי מגורים יש לנו רשת לייעוץ משכנתאות שנקראת דרכנו, שעיקר המומחיות שלה זה תוכניות דיור ממשלתיות. ארי מגורים משווקת גם פרויקטים בשוק החופשי בפריסה ארצית, ויש לנו גם פעילות ענפה בתחום ההתחדשות העירונית. אבל מה שבאמת חשוב זה ממי אתם רוכשים, ומי בעצם מוכר לכם, ומי בעצם בונה לכם את הבית שבו זכיתם ועליו חלמתם בעיר אלעד. אז חברת שין ברוך, הבעלים הוא שמואל ברוך, ולכן שין ברוך, היא חברה בעצם משפחתית שהוקמה שנה לפני שנולדתי, ב-1986, ומאז עוסקת ביזמות, והיא גם חברת ביצוע, חברה קבלנית עם סיווג ג5, שזה הסיווג הגדול ביותר, שיש לזה משמעות מאוד מאוד גדולה. החברה מאוד מאוד מנוסה, עם המון שנות ניסיון בכל התחומים, אם זה ביצוע, אם זה בנייה של שכונות מגורים, מבנים מסחריים, הרחבות ביישובים, מבני ציבור. החברה הוקמה, כמו שאמרתי, על ידי אבי המשפחה, מר שמואל ברוך,
מנוהלת היום על ידי הבנים, על ידי הילדים, המנכ"לית בעצם דבורה, אז בעצם מנוהלת ביד רמה. היום אני יכול להגיד לכם שאני עובד עם המון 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 חברות, מהקטנות והגדולות והמשפחתיות והבורסאיות, וזו חברה שאני מכיר אותה הרבה שנים, רק לאחרונה יצא לנו לעבוד ביחד, אבל אני יכול להגיד לכם שזה כיף גדול, ואם אני נהנה ככה כספק, וגם שמעתי הרבה מרוכשים שרכשו מהם בעבר, רמת השירות ורמת היחס שיש לחברה הזו לדיירים, היא יוצאת מן הכלל, ובאמת יוצאת מן הכלל, זה לא טריוויאלי. יש המון המון סוגי חברות במדינה שלנו, כולם טובים, רבים וטובים, אבל יש איזושהי ייחודיות לחברה הזו, היא חברה משפחתית, היא מתייחסת לכל דייר ודייר ככרטיס ביקור מאוד משמעותי. זה לא משנה אם זה דייר שזכה במחיר למשתכן, או אם זה דייר שרוכש בשוק החופשי, כולם מקבלים ומדברים איתם באותה שפה, ומקבלים את אותה חוויית שירות, ואני חושב שזה הדבר החשוב ביותר, כי יחס זה בסוף מה שחשוב, במיוחד בתחום שלנו. כי בסוף אנחנו מדברים על ענף הבנייה, ואין דבר כזה בענף הבנייה שאין קשיים ואין בעיות, והשאלה היא לא אם יש או אין בעיות, כי תמיד בענף הבנייה יש אתגרים, השאלה היא איך מתייחסים ומול מי עומדים, וכאן אני יכול להגיד לכם שאתם יכולים לישון בשקט. קודם כל מדובר בביצוע עצמי, בחברה שיש בה מעטפת גם של ביצוע וגם של יזמות, שזה יתרון גדול, חברה משפחתית שנותנת יחס אישי ומשפחתי, ואני יכול להגיד לכם באמת בנימה פשוטה ומינים פשוטות, שזכיתם פעמיים, גם ברכישת דירה, בהנחה מאוד משמעותית, וגם בחברת שין ברוך. אז שיהיה לנו בהצלחה. אז בפרויקט שלנו יש 5 בניינים, שהם בני 7 עד 8 קומות, סך הכל 162 יחידות דיור, כאשר 130 יחידות דיור הם במסגרת מחיר מטרה, ואתם בעצם זכיתם ויכולים לבחור מבין 130 יחידות דיור. בנוסף, יש 32 יחידות דיור שמשווקים בשוק החופשי, כבר בתהליך מחירות. אתם מוזמנים להביא את המשפחות, את החברים, שיבואו וירכשו דירה בשוק החופשי ויהיו שכנים שלכם. היחידות הדיור בתוכנית, במסגרת התוכנית, הם בעצם מגוון סוגי דירות. אני תכף יראה לכם גם את המחירים, בין 3 ל6 חדרים. יש פה באמת מגוון מאוד גדול של דירות, שאפשר להגיד שמתאים לכל אחד ואחד והצרכים שלו, יכולות שלו. הפרויקט כמובן מאוד מוקפד, ברמה מאוד גבוהה, מבחינת מרפסות מאוד גדולות, מפרט טכני עשיר. בנוסף, הפרויקט הוא פרויקט של עירוב שימושים, שזה אומר, כמו שראיתם בהדמיה, שיש ממש שדרת חנויות תחת הפרויקט, ויש לזה יתרונות מאוד מאוד גדולים, הכל קרוב, הכל נגיש, וככה אתם בעצם יכולים ליהנות מחיים מאוד מגוונים, עם עירוב שימושים, שזה משהו שהוא מאוד מאוד מקודם בימים אלה, בכל רחבי מדינת ישראל, בשכונות, כדי לייצר את הקרבה לכל דבר. חשוב להבין את הסביבה, כמו שאתם מבינים ויודעים, אני מניח שיש פה הרבה בני מקום, וגם מי שלא מכיר את אלעד טוב, אלעד זו עיר מתפתחת מאוד מאוד מאוד, היא נמצאת בפיתוח אדיר, יש המון פיתוח, המון התחדשות, יש הרבה שכונות, מדובר פה בשכונת מגורים חדשה, עם כל השדרוגים וכל מה שצריך וכל מה שקהילה צריכה, פארק רחב ידיים, פיתוח סביבתי, מוסדות ציבור, כל מה שבעצם אתם צריכים. אנחנו מדברים על עיר בפיתוח מאוד משמעותי, הגישה לכבישים, החיבור הישיר לכביש 6, תחנת רכבת שהיא במרחק כמה דקות נסיעה בראש העין, יציאה לכביש 1 ירושלים תל אביב, הייטק בפארק אפק, ועוד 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 ועוד. אנחנו בעצם מדברים פה על זכייה מאוד משמעותית, על רווח של מאות אלפי שקלים. אל תיכנסו איתי למספרים כי אני לא אתן לכם, אתם יכולים לבדוק בעצמכם
כמה מוכרים דירות בשוק. אנחנו מדברים פה על מחיר מטרה, יכולים לראות את המחיר למטר ואת ההנחה שהיא כביכול עד 300,000 שקלים, אבל אם תבדקו בין המחיר שאתם רוכשים בשורה התחתונה מול מחיר השוק, אתם תבינו שיש פערים גדולים יותר. אז כאן אנחנו יכולים לראות את מפת השכונה והמיקום של הפרויקט שלנו. אז הפרויקט שלנו נמצא כאן, אנחנו מדברים סך הכל על 5 בניינים, כאשר יש לנו 4 בניינים צמודים אחד לשני, שחולקים חניון תת-קרקעי, ובניין אחד שהוא באמת כמספרו כן, הוא בניין אחד בודד עם חניון אחד עצמאי במגרש נפרד. בואו נמחוק רגע. אוקיי, אז מיקום הפרויקט נמצא בחלק התחתון של השכונה. כמו שאתם רואים, 5 בניינים, והמפת התמצאות הזאת תעזור לכם מאוד מאוד, חשוב שתכירו אותה. אני ממליץ לכם להדפיס אותה מהאתר, לשים אותה כל הזמן מול העיניים שלכם, כדי להבין את המיקום של הבניינים ביחס לשכונה, ביחס לפרויקט עצמו, וככה גם תכף תראו איך אני מראה לכם, איך אתם יכולים לדעת גם את מיקום הדירות עצמם והקומות, ביחס לבניין ולשכונה. שימו לכם פה איזשהו צילום אוויר, כדי שתוכלו לראות את המיקום. כמובן שזה צילום אוויר וקצת יותר קשה, מיקמנו לכם בכל זאת פה את מיקום הצפון, אבל חשוב שתבינו שמבחינת כיוונים, אתם צריכים להסתמך אך ורק על תוכניות ולא על הדמיות. שמנו כאן את הכיוון צפון כדי שיהיה לכם כיוון, לפעמים זה מבלבל, ולכן אני מבקש מבחינת כיווני אוויר אך ורק תוכניות. אז כמו שאתם רואים, בניין אחד מבודד עם שדרת חנויות משל עצמו, עם חניון תת-קרקעי שתכף נראה בתוכניות איך ניגשים אליו, ובניינים 2, 3, 4 ו-5, כאשר הכניסה לחניון התת-קרקעי נמצאת בחלק המערבי של בניין 5. מבחינת תמיל הדירות ומלאי הדירות, אתם יכולים לראות כאן את ניתוח המלאי, ששתי דירות 2.5 חדרים באזור ה1,000,000 שקלים, קצת פחות. 3 חדרים יש 30 יחידות, בין 1,080,000 ל1,180,000. 4 חדרים גן יש 2 יחידות כאלה, באזור ה1,980,000, 30 עד 80. 60 דירות של 4 חדרים, 1,524,000 עד 1,900,000 בערך. 25 יחידות של 5 חדרים, בין 1,800,000 עד 2,030,000, ו-11 דירות של 6 חדרים, בין 2,090,000 ל-2,134,000. בסך הכל 130 יחידות שאתם יכולים לראות מהם, לבחור מהם ולראות אותם באתר וללמוד מהם. ואם כבר מדברים על אתר, הדרך שלכם להכיר את הפרויקט, ללמוד את הפרויקט ולהבין את המיקום של הדירות, בעצם בנינו אתר אינטרנט שהוא מאוד נוח, מאוד קליל, ותכף אנחנו נראה לכם את הגישה לאתר, איך אתם בעצם אחרי הזום הזה יושבים בבית. אני יודע שלא פשוט לכם להגיע למחשבים, אבל זה חלק מאוד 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 חשוב, רצוי להגיע למחשב ולפתוח מחשב, ולא רק במכשירים או עם תוכניות שנשלחות אליכם במייל או משהו בסגנון. אני ממש ממש ממליץ לכם להגיע, לפתוח מחשב, למצוא את הדרך וללמוד את הפרויקט. אתר האינטרנט שלנו, אגב, זה הנהלים של משרד השיכון, וזאת הדרך להציג את הפרויקט. אתר האינטרנט, קיבלתם אותו במייל עם הכתובת, תיגשו למייל ותראו את האתר בצורה ברורה, פשוטה. אז פרויקט רחביה, אתם תראו את המתחם, את הפרטים על הפרויקט, תגללו למטה, ויש בעצם מעבר להודות הפרויקט, הדמיות וכל מיני דברים שיש באתר, יש 2 פרקים שאני מאוד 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 רוצה שתכירו, והם בעצם הכי חשובים בחלק הזה של התהליך, ואני רוצה רגע להתמקד בהם ולהסביר לכם איך אתם
נכנסים לפרטים של הפרויקט ולומדים אותו מהבית. אז יש את המסמכים לעיון והורדה, אתם גוללים למטה באתר, מגיעים לחלק הזה, רואים את המסמכים להורדה ועיון. מה זה המסמכים להורדה ועיון? בעצם כאן יש את כל מסמכי הפרויקט, שבעצם עברו את אישור משרד הבינוי והשיכון. בחברת משרד הבינוי והשיכון יש חברת בקרה שנקראת אשת טל אסף. חברת הבקרה יש עורכי דין, מהנדסים, מתכננים, אדריכלים, ואנשי מקצוע כאלה ואחרים שהם באחריותם לבדוק את הפרויקט מול ההנחיות במכרז, לוודא שהכל תקין, לחתום על המסמכים, ואז אנחנו יכולים להציג לכם את המסמכים החתומים, והם בדיוק נמצאים בחלק הזה של האתר. אז יש את הסכם המחר. הסכם המחר חתום לעיונכם, לא ניתן לשינוי. אתם צריכים לעבור, לקרוא אותו, להבין על מה אתם הולכים לחתום. לפני שתשאלו, אם תרצו לקחת עורך דין, אתם מוזמנים להראות לו את ההסכם, והוא מוזמן להגיד לכם האם אתם ממליץ לכם לרכוש או לא ממליץ לכם לרכוש. הוא לא יכול לעשות משא ומתן משפטי עם עורך הדין, כמו שאנחנו רגילים כשאנחנו קונים דירה בשוק החופשי. למה? המשא ומתן הזה יתקיים עם עורכי דין של משרד השיכון, ששמרו ודאגו לאינטרסים שלכם. אוקיי? אז בהסכם יש את כל התנאים המסחריים והמשפטיים, שבעצם ביניכם לבין היזם, מתי מקבלים את הדירה, מתי משלמים על הדירה, וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. מה קורה אם מבטלים, מה קורה אם לא עומדים, מה קורה ומה קורה, הרבה מה קורה כזה אם וכאשר. ההסכם נועד להתחתן, להתגרש ולא להתחתן בגדול, כי אנחנו בעצם באים ורוכשים, זה מאוד פשוט, אתם מקבלים את הנכס שלכם, הכל כתוב וברור, יש תסריטים, יש תוכניות, היזם צריך לבנות ולמסור לכם. אתם צריכים לשלם ולעמוד בהסכם, וזה בעצם מהות ההסכם. כל שאר הדברים, זה אם וכאשר מתגרשים או קורה משהו, אז מה המשמעויות? ועל זה יש כמה עשרות דפים. מפרט מחר מאושר. מפרט מחר זה בעצם המפרט הטכני. מה אנחנו מקבלים בדירה, כמה שקעים, חלונות, איזה גודל, איזה פתחים, איזה דלתות, איזה מטבח, איזה ריצוף, איזה גדלים, הרבה פרטים טכניים. מה שחשוב זה בעמוד האחרון של המפרט, יש מספר פרמטרים כפי שאתם בטח יודעים, בתוכניות הדיור הממשלתיות לא ניתן לשדרג את הדירה. יש מפרט שנקבע במכרז, שמן הסתם בפרויקטים האלה זה המפרט הגבוה ביותר והמעודכן ביותר של משרד השיכון, שזה באמת מפרט ברמה מאוד גבוהה, במקומות מסוימים אפילו כבר עובר את השוק החופשי, במקומות מסוימים גם פחות, אבל מפרט ברמה מאוד מאוד גבוהה, והכל מופיע בצורה מאוד פרטנית. אתם לא יכולים לשדרג, לשנות, לשבור, להזיז, מה שכן, יש לכם מספר פרמטרים שא' כל אתם בוחרים מבין הגמרים, ריצוף, גודל, צבע, כל מיני גוונים, צבע דלתות מטבח, שיש, סוגי ברזים וכן הלאה וכן הלאה. מצד שני, יש מספר פרמטרים שאתם יכולים להגיד, תראו, אנחנו לא רוצים שתעשו עבורנו, אנחנו רוצים לקבל את הדירה למשל ללא מטבח. אתם מקבלים זיכוי בגובה הזיכוי שמופיע בעמוד האחרון במפרט, ואז כאשר אתם מקבלים את הדירה, לפי תוכנית החשמל המקורית, אתם מקבלים בעצם דירה ללא מטבח, אבל זה קומפלט, לא שיש, לא ברזים, לא ארונות, וכל זה. מקבלים בעצם בית ללא מטבח, עושים מה שרוצים אחרי זה, ודוגמה, יש עוד דוגמאות כמו ארון אמבטיה אם קיים במפרט, נקודת מאור, נקודת שקע, כל מיני דברים כאלה, שאין יותר מדי סיבה לוותר עליהם, אבל זה קיים ויש את האפשרות, לא ניתן לשדרג, אבל ניתן לבחור מספר פרמטרים, הם מופיעים בצורה מפורטת במפרט בעמוד האחרון. ג4 מאושר, זה בעצם ה-ג4 המאושר על ידי משרד הבינוי והשיכון, החתום עם הדירות, עם המחירים, עם הכל. ומשהו שהוא מאוד מאוד חשוב, תכף אני אציג לכם ואסביר לכם למה, אתם צריכים להדפיס אותו ולעבוד איתו וללמוד דרכו את הפרויקט הזה. ייפויי כוח,
לפעמים קורה מצב שאנחנו בחרנו מועד, והמועד הזה לא ניתן לשינוי. בחרנו 3 ימי מכירות, אנחנו תכף נדבר על הימים, אבל אתם צריכים כל אחד להגיע ביום ובשעה שנקבע לו, וזה לא ניתן לשינוי. בגלל שזה לא ניתן לשינוי, יש פה ייפוי כוח. ייפוי כוח במקרה שאחד מבני הזוג לא יכול להגיע, אז יש פה ייפוי כוח, הולכים לעורך דין, מחתימים את בן הזוג על ייפוי כוח, ונותנים לאחד מבני הזוג שמגיע בעצם ייפוי כוח לבחור עבורנו את הדירה. זה צריך להיות ייפוי כוח חתום על ידי עורך דין. במקרה כזה, מי שמגיע צריך להביא את כל המסמכים שאני תכף אדבר עליהם, של שני בני הזוג. במקרה ששני בני הזוג לא יכולים להגיע, כי הם לא נמצאים, כי הם בחול, כי הם לא באזור, כי אין להם יכולת כזו או אחרת, והם שולחים אבא, אח, חבר, צריך ללכת לעורך דין ולייפות כוח את אותו צד ג' שמגיע לבחור עבורכם את הדירה. וזה צריך להיות כבר ייפוי כוח נוטריוני, כדי שמישהו צד ג' יבחר עבורכם. וזה כתוב פה בצורה ברורה, ייפוי כוח לבן זוג או ייפוי כוח לצד ג'. אם אתם עושים ייפוי כוח, זה צריך להיות בנוסח שמופיע באתר ואושר על ידי משרד הבינוי והשיכון. אוקיי? יש כאן עוד כל מיני מסמכים שאתם תצטרכו בהמשך בתהליך חתימת החוזה ותהליך המשכנתא, לא ניכנס אליהם. אחרי שתחתמו חוזה, בעצם אתם תצטרכו את זה, תדעו שכל הדברים האלה נמצאים כאן. מלאי הדירות שנמכר יישלח לזוכים בקישור לדרייב ויתעדכן באונליין במעמד הבחירות של הדירה. אנחנו נעשה 3 ימים, אז כל יום שנסיים תקבלו מייל עם לינק לדרייב, ושם כל הזמן מתעדכנות הדירות, ואתם תוכלו לראות איזה דירה נמכרה ולהגיע מוכנים. אוקיי? מבחינת אותו ג'4 שדיברתי, שנקראת ג'4, שזה תמהיל הדירות, ואם שמתם לב, ככה גם נקראת החברה שלנו, ג'4, בדיוק על המסמך הזה. זה בעצם המסמך שברגע שמשרד השיכון חותם עליו, ניתן למכור את הדירות. אז כאן אנחנו בעצם רואים את שטחי הדירות, מספרי הדירות, קומות, חדרים, סוגי הדירות. רואים אם הדירה למחיר למשתכן רשום כן, אם היא לשוק החופשי רשום לא. ולכן אתם צריכים להתייחס פה למחיר דירה סופי. אחרי שעשו פה את החישוב לפי מחיר למטר, עשו את ההנחה המקסימלית, אוקיי? כאן יש בעצם מחיר דירה סופי. כאן נמצא המחיר דירה הסופי, וככה אנחנו בעצם יודעים מה מחיר הדירה. מדפיסים את הדבר הזה, ואז יש לנו פרק נוסף באתר של תוכניות, של כל התוכניות הרלוונטיות כדי ללמוד את האתר. אז אם אנחנו רוצים לראות תוכניות קומה של בניין 1, אז אנחנו לוחצים פה, אותו דבר לגבי בניין 2, בניין 3, 4 ו-5. אם אנחנו רוצים לראות את תוכניות המגרש או המרתף, אז אנחנו מהפיתוח עד 2 מרתפים, או -1 או -2. אם אנחנו רוצים לראות תוכניות דירה פר בניין, אנחנו פשוט הולכים פר בניין ופותחים את תוכנית הדירה, וככה אנחנו רואים את הדירות. רוצים, יכולים להדפיס את הדירות. הכי חשוב זה להיות כל הזמן עם הג'4 מודפס, ואני ממליץ גם את תוכניות הדירה, את תוכניות הפיתוח מודפסות. השאר אפשר גם במחשב, אפשר גם מודפס. בואו נעבור רגע קצת על תוכניות, כדי שתבינו איך אתם לומדים את הפרויקט ולמדים לפני בחירת הדירה. אז קודם כל, כך נראית תוכנית דירה. מה יש לנו בתוכנית דירה ולמה אנחנו צריכים את תוכנית הדירה? בתוכנית הדירה, קודם כל אנחנו רואים את התכנון הפנימי של הדירה, ואנחנו תמיד נלך רגע לכניסה לדירה, נחפש את הכניסה, ואז נעבור עם העיניים לאט לאט, נבין מה יש לנו בדירה, איפה המטבח, איפה המסתור שירות, מה יש לנו בחוץ, מסתור כביסה, נטייל, נבין איפה יש פינת אוכל, איך נראה הסלון, איפה היציאה למרפסת. במקרה הזה זה יכול להיות דירת גן, אז אנחנו רואים את הגינה שלנו, נבין איפה החדרים, איפה השירותים, ממ"ד, עוד חדר שינה, סוויטת הורים, נלמד פשוט את הדירה. הדבר הנוסף שאנחנו יכולים להבין מתוכנית דירה, זה בעצם איפה הדירה ממוקמת ביחס לבניין. איפה היא ממוקמת ביחס לבניין? אני רואה פה שהחלק
של הדירה הוא טיפ-טיפה יותר כהה, וככה אני מבין. תמיד אני ממליץ להיות מול תוכנית קומה, לא מול תוכנית דירה. תוכנית דירה, תלמדו את התכנון של הדירה, למרות שרואים את זה גם בתוכנית קומה. אבל כדי להבין את המיקום של הדירה מול תוכנית הפיתוח, תמיד תוכנית קומה. הכי חשוב זה לראות כאן את חץ הצפון, לאן הדירה הזאת פונה. אנחנו מבינים שזה הכיוון צפון. תמיד תזכרו, כיוון צפון משמאל זה מערב, מימין זה מזרח, והחלק ההפוך של הצפון זה דרום. תמיד תזכרו שככה אנחנו לומדים ומבינים מה הם כיווני האוויר של הדירה, מה הדירה רואה, לאן היא פונה, ואז אנחנו יכולים להכיר את הדירה טוב יותר. וכמו שאמרתי, אני ממליץ תמיד תוכנית קומה. למה תוכנית קומה? שימו לב איזה נוח זה. א', אנחנו קודם כל רואים כיוון צפון מול תוכנית פיתוח. דבר שני, אנחנו מבינים איפה הדירה ממוקמת ביחס לקומה, מבינים יותר בבירור איך העמדה של הבניין ולאיזה כיוון המרפסת פונה, יודעים כמה דירות יש בקומה, איפה המעליות, כמה מעליות, איפה כל דבר נמצא, איפה הכניסה לכל הדירות, וככה אני באמת מבין את הבניין, את הדירות וכן הלאה. יש פה הערה שבנייני המגורים משולבים בקומות מסחר, אז בבניין מספר 1 קומת קרקע, ובבניינים מספר 2 עד 5 יש לנו גם בקומת קרקע מסחר וגם בקומה ראשונה מסחר. בואו נסתכל רגע על תוכנית הפיתוח, שזו גם תוכנית מאוד חשובה. בעצם ללמוד את הפרויקט אני תמיד ממליץ על תוכנית פיתוח כזו מול תוכנית קומה. בתוכנית הפיתוח אנחנו רואים את מיקום הבניינים, כמו שאמרנו זה בניין מספר 1, בודד, כניסה לחניון התת-קרקעי פה, באדום, מכאן, בניינים 2 עד 5 נמצאים כאן במגרש השני, והכניסה בעצם מהחלק המערבי של בניין 5. יש 2 קומות מרתף, כמו שאמרתי קודם, ואז אנחנו בעצם נכנסים ויוצאים מהיציאה וכניסה למרתף, ואז אנחנו רואים, כאן יש לנו את הקומת מרתף הראשונה, -1. כל החניות שמסומנות בצבע כחול, אלה חניות מגורים, בכתום אלה חניות מסחר. אוקיי? ככה אנחנו בעצם יכולים לראות גם את כיוון הנסיעה במרתף, יכולים לראות את היציאה והכניסה, כמו שאמרתי בחלק המערבי של בניין 5, ובחלק החזיתי לבניין 1. ירדנו עוד קומה במרתף, יש לנו בעצם 2 קומות מרתף, אנחנו רואים שיש עוד טיפה חניות, וכמובן מעליות מכל קומות המרתף. לגבי החניות לפני שתשאלו, ביום שתגיעו לבחור דירה, תוכלו לראות כל דירה איזה חניה היא קיבלה, מהסיבה שיכול להיות עוד שינויים בגלל נכים או כל מיני דברים כאלה דומים. אז כן, אני שמח לעדכן אתכם שבחירת הדירה יתקיימו יותר נכון, בתאריכים 19, 20, 21 לפברואר, יש לכם ממש הרבה זמן, בין 19 ל-21 ימים להתכונן, למרות שמשרד השיכון נותן שבועיים, החלטנו לעשות לכם את הכנס, כמה שניתן לפני, כדי לתת לכם להתארגן, להתכונן, ללמוד, להכיר, כדי לדעת כמה חניות יש בכל דירה ודירה. אנחנו יכולים, יש פה פשוט מישהו ששאל, אנחנו יכולים פשוט לראות כאן ג' 4, יש פה עמודה, מספר חניות, אנחנו יכולים לדעת אם יש חניה 1 או 2, אוקיי? אז בחירות הדירה, כמו שאמרתי, התקיימו באלעד, בבית הכנסת שירת נפתלי, רחוב רבי יחיא 10, ואנחנו בעצם נדבר איתכם החל מיום ראשון, ניצור איתכם קשר טלפוני, אחרי הכנס נוודא שכולם הבינו הכל, נבדוק אם יש לכם שאלות, נאשר איתכם הגעה לבחירת הדירה, וניתן לכם את כל המענה לכל מה שתצטרכו בכל הנושאים, גם אם זה בנושא המימון,
ואז בעצם עד ה-12 לחודש ניצור איתכם קשר, עד ה-12 לחודש לכל המאוחר, אתם תקבלו, יכול להיות גם לפני, אבל עד ה-12 לחודש תקבלו מייל מסודר עם תאריך ושעה, כל אחד לפי המיקום שלו לבחירת דירה. מן הסתם אתם יכולים לעשות חשבון פשוט, יש 130 דירות, חלקו את זה ב3 ימים, בערך פלוס מינוס 44 אנשים ביום שמגיעים, כל אחד לפי התור שלו ולפי סדר בחירת הדירה. מן הסתם בין מספר 1 למספר 40 ומשהו יגיע ב-19, מ-40 ומשהו עד 80 ומשהו 90 אולי יגיע ב-20, אני לא יכול להתחייב עד שלא עשיתם אישורי הגעה וקיבלתם את המייל, אבל פחות או יותר, וממספר 90 עד 130 ב-21. אתם בעצם תכינו את עצמכם, מי שיבחר ב-19 נעדכן את הלינק שנשלח לכם לדרייב בדירות שנבחרו, ואז מי שמגיע ל-20 יגיע מוכן יותר. הכניסו לי פתק, בוא נראה, בסדר גמור. אז כמו שאמרתי, הזימונים יישלחו עד ה-12 לשני במייל, יהיה לכם מייל, שימו לב, חשוב, מצורף למייל מכתב, אני יודע שלחלקכם זה מייל לא שלכם, של קרוב משפחה, שזה מגיע אליו, מאוד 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 חשוב, לא לפספס את המיילים האלה, לוודא, לקבל, לראות, עד ה-12 תקבלו, אתם תראו שיש מכתב, בתוך המכתב כתוב הכל בצורה מאוד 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 ברורה, וכל מה שאתם צריכים להביא, בצורה מאוד פשוטה, כל מה שאמרתי לכם היום, עם מה אתם צריכים להתכונן, וכן הלאה וכן הלאה. לכל אחד יינתן ביום בחירת הדירה 45 דקות לבחור דירה, לפי הסדר, ובסיום ה-45 דקות אתם תיתנו צ'ק על סך 2,000 שקלים, ובעצם תתפסו את הדירה. בנושא הזה מאוד מאוד חשוב לי רגע להסביר לכם. במעמד בחירת הדירה אתם תיכנסו לחדר, יהיה לכם לחדר או בתוך חלל הבית כנסת, זה חלל פתוח, יש עמדה עם מנהל מחירות, תגיעו, בעמדת הקבלה תמסרו את המסמכים, לאחר מכן תעברו בתור שלכם לחדר בחירה, לעמדת בחירה, תשבו עם נציג שימכור לכם את הדירה, שיעזור לכם לוודא ולהבין איפה הדירה ממוקמת. אבל, וזה אבל גדול, ואני באמת חשוב לי שתקשיבו ותבינו, וזה אבל גדול ואתם צריכים להבין, אחריות על רכישת הדירה היא שלכם. אתם קיבלתם כרגע באתר האינטרנט את כל המידע הרלוונטי. יש שם את התוכניות, הכיוונים, את הכל, הכל, הכל. האחריות שלכם ללמוד ולהבין. אנחנו פה לרשותכם, תכף אני אסביר לכם באיזה דרכים אתם יכולים לשאול שאלות בכל השבועות הקרובים, במייל, בוואטסאפ, בשיחת טלפון, בכל דרך שנוח לכם, אבל האחריות היא שלכם. אתם חותמים, אתם מתחייבים, אתם צריכים לשלם, ואתם צריכים לאשר את עצמכם ולוודא שיש לכם את היכולת הכלכלית לעמוד. אין אחריות לא לחברה, ואין אחריות לא לנציג או לנו או לנציג שיושב איתכם על הבחירה שלכם. הנציג, התפקיד שלו לשבת עם תוכניות פתוחות ולוודא שאתם מבינים, אוקיי? אבל ברגע שאתם בחרתם, אתם צריכים להיות מאוד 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 אחראים על החתימה שלכם. למה אני אומר את זה? בגלל שיש סדר בחירת דירה. ברגע שנגמרו 45 דקות, יצאתם מהחדר, לא ניתן לחזור אחורה. לא משנה מה. גם אם מכרו לכם דירה עם נוף לכולל או נוף לכביש. אמרו לכם שזה לכולל וזה בכלל לכביש. לא יעזור. לא משנה מה אמרו, האחריות היא שלכם להבין. ואם לא הבנתם, האחריות שלכם היא להרים דגל ולהגיד לא הבנתי. עד שאתם לא תבינו מה, אל תחתמו. תחתמו כשאתם מבינים מה רכשתם, כי האחריות היא עליכם. ואני אומר את זה מניסיון. לאחר שתבחרו, תיתנו צ'ק על סך 2,000 שקלים. לא ניתן העברה בנקאית ולא ניתן מזומן. צ'ק יכול להיות שלכם, של אבא, אח, חבר, דוד. על סך 2,000 שקלים, לתפוס את הדירה, ואז תחתמו על טופס בחירת דירה. תפסתם את הדירה, ואז אתם מתאמים חוזה, שתכף נדבר על זה, שאנחנו עושים מהלך מאוד משמעותי, בגלל שביקשתם, ויש לכם לוז צפוף, אנחנו יודעים שהמון המון רוצים, אנחנו עושים מאמץ מאוד גדול,
להביא את עורכי הדין כבר ליום בחירת הדירה, כדי לעזור לכם ולחתום חוזה כבר באותו מעמד. אני תכף אסביר וידבר על זה. איך אנחנו יודעים מה המיקום שלנו לבחירת דירה? נרשמתם דרך האתר ההרשמה להגרלות, אתם נכנסים לאתר, לאזור האישי, ההגרלות שלי, ואז מכניסים שם משתמש וסיסמה, רואים את המיקום העדכני שלכם לבחירת דירה בפרויקט. כאן ורק כאן. לא להתייחס יותר למיקום בהגרלה, כי הוא כבר לא רלוונטי. אם מישהו ביטל, אז זה לא רלוונטי, כי זה לא משתנה. השינוי יכול להיות פה, ולכן תסתכלו תמיד במיקום עדכני לבחירת דירה בפרויקט. מה צריך להביא? חברים, תהיו קשובים, אתם תקבלו את זה גם במייל, אבל תהיו קשובים. קודם כל את הודעת הזכייה ואת אישור הזכאות. דבר שני, שתכף אני אראה לכם איך זה נראה. דבר שני, זה צילום ברור של תעודת זהות, כולל ספח של שני בני הזוג, ורצוי ונדרש, מעבר לתעודת זהות המקורית, כבר לצלם פעמיים את תעודת הזהות עם ספח פתוח. לבוא כבר עם צילום, זה בית כנסת, יש אינטרנט, אין אינטרנט, יש מדפסת, אין מדפסת, אנחנו נביא את הכל, אבל אני באמת מבקש, כדי להקל עלינו, תבואו אחרי שצילמתם את תעודת הזהות, כולל הספח, פעמיים, לתת לנו שני עותקים ולהראות לנו גם את המקורית. גם אם מגיע עם מיופה כוח, וגם אם מגיע אחד מבני הזוג. פנקס צ'קים, כמו שאמרתי, צ'ק 2,000 שקלים, או צ'ק שכר טרחת עורך דין אם אתם חותמים חוזה באותו מעמד ורצוי. מי שיחתום חוזה באותו מעמד כבר לא צריך לתת את הצ'ק על סך 2,000 שקלים. ייפוי כוח, כמו שאמרתי, במידת הצורך, וכמובן שתעודת הזהות, ההודעת זכייה והאישור זכאות צריכים להיות באותו שם. אם התחתנתם מאז, או משהו בסגנון, או משהו השתנה בפרטים, אז לשנות מראש. אם יש למישהו זכות לקבל חניית נכה, להביא מראש תעודות מסודרות כדי שנוכל לראות. אז איך נראים הודעת זכייה ותעודת זכאות? זה נראה ככה. הודעה על זכייה שקיבלתם ממשרד השיכון ברגע שזכיתם, במייל אתם מדפיסים את המייל, או באותו אתר באזור האישי בהודעות שלי. אותו דבר לגבי הערכת תוקף זכאות, שזה חשוב ביותר. בלי שני הדברים האלה ותעודת זהות, לא ניתן לבחור דירה בפרויקט. לא ניתן. יש בקר מטעם משרד השיכון שמוודא שיש לכם את הכל, ואם לא, הוא לא נותן לנו להכניס אתכם לבחירת הדירה. אז האישור הזכאות או הערכת תוקף הזכאות חייב להיות בתוקף. איך יודעים אם בתוקף? שימו לב, יש תאריך. כאן אנחנו רואים שפה יש לנו הערכת תוקף זכאות 24/1/24, אוקיי? זה אומר שזה בתוקף עד ה-24/1/25. התאריך שכתוב פה, ממנו יש תוקף שנה קדימה. אם אתם רואים שאתם לקראת סיום התוקף או שכבר נגמר לכם התוקף, מהר מאוד לפנות לחברת הסיוע, מלגם, עמידר או מגער, ולאשרר ולעדכן את תעודת הזכאות. להדפיס כמו שזה נראה ככה, שרואים את הדירה בהנחה, שרואים את הבניינים של דירה בהנחה בהודעת הזכייה, רשום שם הפרויקט, רשום הפרטים שלכם עם תעודת זהות, בצורה ברורה, להדפיס, לבוא מוכנים, בבקשה. חשוב מאוד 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 נהלים בבחינת בחירת הדירה. לא ניתן להגיע יותר משני בני הזוג, אנחנו בבית כנסת, אין שם המון מקום, יש שם גם חתימות חוזים, גם בחירות דירה, לא ניתן להגיע עם נלווים, מעבר לשני בני הזוג. אם אחד מגיע עם ייפוי כוח, אפשר להגיע עד שני אנשים, גם אם זה זוכה ואחד לא זוכה, אבל עד שני אנשים מקסימום. בלי ילדים בכלל לא משנה מה, לא ניתן להגיע. בוחרים דירה, לא תינוקות, לא ילדים, בוחרים דירה, צריך ריכוז, ואנחנו לא רוצים שיהיה לכם קשה, וגם לא רוצים להפריע לאחרים. אז זה בנושא ההגעה. מבחינת חתימת חוזה, חברים, חתימת חוזה, כמו שאמרתי, כעיקרון יש לכם עד 30 ימים, אבל אנחנו באמת עושים מאמץ, ואתם צריכים להבין איזה מאמץ. אנחנו מדפיסים את כל החומרים, את כל התוכניות של כל הפרויקט, אוקיי? יכול להיות שזה יהיה גם דיגיטלי, אבל אנחנו בעצם מכינים את כל הניירת, את כל המסמכים, את כל מה שצריך,
למעמד בחירת הדירה, כדי שבאותו מעמד מי שרוצה יוכל לבוא, לבחור דירה, לחתום חוזה. מעבר לזה אנחנו נעשה ימים מרוכזים, מי שלא יוכל לחתום באותו מעמד, יגיע ויחתום חוזה במעמד אחר. ערבות בנקאית של בנק ירושלים, מה זה אומר? זה אומר שכל תשלום שאתם משלמים, אתם משלמים אותו באמצעות פנקס שוברים, יסבירו לכם בהסכם, מתי שתחתמו הסכם, ייתנו לכם את הפנקס, או לאחר מכן יקראו לכם לקחת אותו אם הוא עדיין לא הגיע, יסבירו לכם בדיוק איך משלמים. על כל תשלום אתם מקבלים ערבות מהבנק והכסף שלכם בטוח. לפרויקט יתקבל היתר בתנאים, החלטת ועדה, ויש צפי לקבלת היתר חפירה ודיפון בחודשיים הקרובים. בעזרת השם כמובן. מועד קבלת הדירה ב1.9.2027. רק שנייה בבקשה. אוקיי. יש פה איזשהו חידוד מאוד מאוד חשוב לגבי נושא ההסכם. חשוב להבין שאם מישהו מגיע עם ייפוי כוח, אז הוא לא יוכל לחתום הסכם באותו מעמד, ואם רוצים שמיופה כוח יחתום בעבורכם הסכם, זה כבר ייפוי כוח אחר. זה לא ייפוי כוח שנמצא באתר, זה צריך להיות ייפוי כוח ספציפי, שאם יהיה מקרה כזה תפנו אלינו ואנחנו ניתן לכם עדכון. אז קבלת הדירה תהיה ב1.9.2027, בעזרת השם, שהכל יעבור בשלום וכמו שצריך. תנאי תשלום חברים, תנאי תשלום הם כדלקמן, 7% במעמד חתימת החוזה. אז אם אנחנו מגיעים לבחירת הדירה וכבר חותמים במעמד בחירת הדירה, אז אנחנו נביא צ'ק על סך 7% במקום 2,000 שקלים. אם לא, אז אנחנו נגיע לחתימת חוזה, נקבל את 2,000 שקלים בחזרה ונשלם 7%, או שנשלם את 2,000 ונשלים ל7% בצ'ק נוסף במעמד חתימת החוזה. לאחר חתימת החוזה, 13 ימים בהתאם לקבלת פנקס שוברים, משלמים 45 ימים, משלמים 13%, השלמה ל-20% בעצם, ואז תוך 10 חודשים 14%, 17 חודשים 14%, הכל זה ממועד חתימת ההסכם, 24 חודשים, 31, 38 ו7 ימים לפני קבלת הדירה, לפני עדכון על מועד מסירה, 10% אחרונים. בחלק הזה זה בעצם החלק הראשון הוא החלק המשמעותי ביותר, תכף נדבר על נושא המשכנתא והמימון, שזה משהו מאוד מאוד חשוב. שאלו פה קודם לגבי הנושא של שכר טרחת עורך דין, אז הנה זה מופיע כאן, שכר טרחת עורך דין 0.5% מסך התמורה, עד מקסימום 5,374 פלוס מע"מ. לדעתי, מה זה לדעתי? רק 2 דירות של 2 חדרים משלמים 0.5%, שזה גם יהיה מאוד מאוד דומה ל5,000 ומשהו שקלים, וכל השאר ישלמו 5,374 בתוספת מע"מ. מדד תשומות הבנייה יהיה המדד הידוע בעת חתימת ההסכם ועד סיום התשלומים ושאר התשלומים בפועל, כמובן כל תשלום שטרם שולם צמוד למדד. אז ככה חברים, אני מסכם את 35 דקות שדיברתי ברצף. אני מקווה שתפסתם מה שצריך לתפוס, אבל אני רוצה רגע לעצור שנייה, לעשות רגע אישור קו איפוס ולסכם לכם את הזום הזה בצורה פשוטה בשתי משימות שאני נותן לכם. המשימה הראשונה, אתם בעצם מסיימים את הזום, אתם לומדים את האתר, לומדים את הפרויקט מהאתר, מבינים טוב טוב את התכנון, מכינים לעצמכם את רשימת התיעדוף בהתאם למיקום שלכם בהגרלה כמו שהסברתי, אוקיי? ואז בעצם אתם יודעים איזה דירה, אתם מכוונים, לאיזה דירות אתם מכוונים, לפי איזשהו סדר עדיפויות. כשאתם מגיעים ליום בחירת הדירה, או אם אתם בוחרים ביום השני והשלישי, אז בסוף היום הראשון או בסוף היום השני, אתם רואים את הרשימה שהכנתם, ונכנסים ללינק שמופיע בו הדירות שנתפסו, ובעצם מורידים
את הדירות הלא רלוונטיות, ואז נכנסים לחדר הבחירה מוכנים לאיזה דירות נשארו ואיזה דירות אתם רוצים. זו המשימה הראשונה, ללמוד את הדירות טוב טוב באתר האינטרנט, וכמובן לעבור על כל המסמכים. המשימה השנייה היא כל כולה קשורה לכסף, לאיך משלמים. אז יש לנו בעצם את החלק שלנו, את הכסף של ההון העצמי שלנו, שתכף נדבר עליו, ויש לנו את החלק של המשכנתא. לכל נושא המשכנתא יש לנו בעצם חברת מימון שהיא מתמחה, חלק מהשירות שאנחנו נותנים זה בעצם שירות של ליווי ומענה מקצועי בכל נושא קבלת ההחלטה בנושא המימון. זה חלק מאוד חשוב. אתם צריכים לעשות איזושהי בדיקה כלכלית ולדעת שאתם יכולים לעמוד ברכישת הדירה. ולכן אנחנו נותנים לכם את הכלי הזה במתנה. קודם כל, הזכיינים שלנו ברשת דרכנו שהם מקצועיים והם יועצי משכנתאות, הכשרנו אותם להיות גם מנהלי המחירות בשטח. זאת אומרת, הם יועצי משכנתאות במקצוע, והוכשרו לשבת איתכם בחדר הבחירה, כדי לתת לכם את כל המעטפת המלאה שאתם צריכים, כדי לדעת לבחור דירה ב-45 דקות. מעבר לזה, אתם בטח כבר יודעים, שכל מי שרוצה יכול להיפגש או לעשות זום, בחינם עלינו של 40 דקות אחד על אחד, כדי לקבל את כל הכלים באיך לבחור את הדירה, ואיך לנהל ולעשות את הבדיקה הכלכלית של המשכנתא שלכם. כל מי שלא תהיה עדיין פגישה, שיצרו איתכם קשר ביום ראשון, תבקשו, יתאמו לכם כזאת פגישה, זה חלק מהשירות שלנו. כמובן שמי שרוצה יוכל לאחר מכן להתקשר עם היועצים, ושילוו אותו בכל התהליך, אבל כרגע אני נותן לכם בעצם הטבה בחינם ממני, 40 דקות, אחד על אחד, שאלות אישיות על נושא מימון, האם אני יכול לעמוד ברכישת הדירה, ועל נושא בחירת הדירה. כל שאלה שיש לכם, שזה משהו שאני אומר לכם, אף אחד לא עושה ולא נותן בתחום מחיר למשתכן. לפני שאני פותח את המיקרופונים, ולפני שאני אומר לכם מה הנהלים, אני רוצה לתת לכם את אפשרויות ההתקשרות איתנו. במהלך השבועות הקרובים יהיה לכם שאלות כנראה. יש כמה דרכים. אז קודם כל וואטסאפ. מי שיש וואטסאפ, גם בטלפונים כשרים היום יש וואטסאפ. תשמרו את הטלפון שלנו 046-4045, תשלחו הודעות, יש רובוט שעונה לכם, אתם יכולים גם לעבור לנציג. יש שם שאלות אוטומטיות. מייל, תשלחו מייל, כל שאלה שיש לכם, שלחו מייל, s.ברוך.gmail4@gmail.com, ניתן לכם מענה בשעות קבלת הקהל, ופייסבוק זה פחות התחום שלכם, אבל מי שרוצה, יש לנו גם עמוד פייסבוק וקבוצת פייסבוק, שם אנחנו נותנים מענה מלא, שוטף, בכל זמן נתון, מלבד שבתות כמובן. אני עכשיו רוצה לפתוח לכם את המיקרופונים, אני פחות אתייחס לשאלות, אני רואה גם את הצ'אט, אם יש מישהו בעל מוגבלות שצריך לכתוב או משהו בסגנון, אז בכיף, אבל אם מישהו, לכל מי שיכול, אני מעדיף רגע לפתוח לכם את המיקרופונים ותשאלו שאלות חופשי. אבל אני רק רוצה לתת לכם רגע איך זה יקרה. יש לנו כאן, בואו נראה כמה אנשים אנחנו, 120 אנשים, אם כולם ידברו ביחד אין סיכוי שנצליח. אז מה שאני מבקש זה את הדבר הבא. כל מי שרוצה לדבר אומר שלום, קוראים לי יוסף, אני אומר לו יוסף בבקשה, פונה אליו, נותן לו רשות דיבור, הוא מדבר, כל השאר סוגרים את המיקרופונים, בבקשה. גם תקשיבו לשאלות, כנראה שאתם רוצים לשאול את אותם שאלות. אז בואו נעשה את זה בצורה כזו, אני נותן רשות דיבור, ואז אפשר לנהל פה שיח, וככה אני אוכל בעצם להתמודד עם 120 אנשים לבד, ותראו שזה יעבוד יופי. אז המיקרופונים שלכם פתוחים, בבקשה. שלום, קוראים לי שקד. שלום שקד. שקד, בבקשה. האם הסכום שמוצג בגימל 4 הוא לאחר הצמדה למדד כיום, ובעצם מה שיעלה זה רק מהיום להמשך? עד היום אין הצמדה למדד לפי משרד השיכון, הצמדה למדד היא מתחילה אך ורק בשלב חתימה על ההסכם.
במעמד חתימה על ההסכם יהיה מדד בסיס, ומהרגע הזה יהיה בעצם מדד תשומות בנייה. כרגע אין שום מדד. כמובן שגם מישהו שאל, אני כבר יענה, המדד תשומות הבנייה יהיה לפי החוק החדש, תיקון 9 לחוק המכר, 20% הראשונים לא צמודים למדד, היתר צמודים למדד. כן, חשוב שתבינו שאני לא זוכר פשוט מתי הזכייה במכרז. אם היזם זכה במכרז לפני חודש שביעי 2022, וסביר להניח שכן, אז יש כרגע עתירה בבית משפט, ויש איזשהו הסדר שאמור להתקיים בנושא חוק תיקון 9 לחוק המכר. המדינה כרגע אומרת שאולי חלק המדינה תיקח, ואני לא יודע מה יהיה, יכול להיות שיהיה איזושהי תוספת קטנה בנושא הזה. באותו נושא, אם ניתן להקדים תשלומים? צריך להגיש בקשה, וזה להחלטת החברה. שלום, מדבר שמואל. שלום שמואל. רציתי לשאול, קודם כל, איך בעצם מתחילים לשלם לפני שיש היתר מלא, כאילו? האם הבנק נותן לזה ערבות במצב כזה? בהחלט. ברגע שיש ערבות בנקאית, אתה משלם. לפי החוק, ניתן לגבות 7% עוד לפני שיש ליווי בנקאי. 7% האלה נכנסים או לחשבון החברה או לחשבון נאמנות, וברגע שהליווי מגיע, הכסף עובר לליווי, אתה מקבל ערבות בנקאית על ה7% וגם על כל תשלום שתשלם בעתיד. החוק אומר שאסור לשלם יותר מ7% לפני שהליווי הבנקאי נפתח. והליווי הבנקאי נפתח רק כשיש היתר מלא? לא, לפעמים גם לפני. אוקיי, בינתיים תודה. בבקשה. מוסקוביץ'? אני רוני. בבקשה. בבקשה רוני. אישור הזכאות צריך להיות בתוקף רק למעמד חתימה על הדירה, או שהוא צריך להיות... עד מעמד חתימת החוזה. יום אחרי חתימת החוזה זה כבר לא מעניין. אוקיי, תודה. בבקשה. שלום, זה משה. בבקשה משה. קודם כל אני מבין, לפי התוכניות, שהדירות 3 חדרים, יש להם רק כיוון אוויר אחד. האם זה נכון? רגע, יש לי עדכון מאוד חשוב. הליווי כבר נפתח, אז זה לא יהיה בצ'ק. ה7% ייכנסו גם הם ישירות באמצעות השובר. אז לשאלתך, אין צורך בצ'ק לתשלום הראשון. יש כבר ליווי בנקאי, והתשלום, גם ה7% הראשונים כבר ישולמו באמצעות פנקס שוברים ותקבלו ערבות. כן, רציתי לשאול, לגבי הדירות 3 חדרים, אני רואה שלכולם יש רק כיוון אוויר אחד. האם זה נכון? אם זה מה שאתה רואה, אז כן, לפי מה שאני ראיתי בתוכנית שהצגתי פה, זה נכון. יפה. שאלה נוספת, מאיפה הכניסה לבניינים בעצם? מהחזית, מהעורף? יש לך תוכנית פיתוח, אתה רואה את התוכנית? שנייה, דקה, כרגע אני אוקיי. מראה אותה. אוקיי, מאיפה הכניסה לבניינים? תראה, כשאתה רואה תוכנית פיתוח, יש לך שני דרכים. אני אלמד אותך כדי שלא נעבור עכשיו בניין. אני אלמד אותך איך לראות במקום להגיד לך איפה זה. אתה נכנס לתוכנית הפיתוח ולתוכנית הקומות. תוכנית הקומות יש לך מקומת מרתף עד קומת קרקע. כשאתה תראה את קומת הקרקע, אתה תראה בדיוק את הכניסה. אתה תראה את הכניסה למסחר, אתה תראה את הכניסה לבניין, וככה אתה לומד. וזאת הדרך הטובה ביותר. אוקיי, שאלה נוספת. אם לא רוצים מטבח, באיזה שלב צריך לעדכן? בשלב חתימת חוזה, או שאפשרי בהמשך של אחרי שתחתמו חוזה, יקראו לכם, יזמנו אתכם, להראות לכם את הריצופים, ולשאול אתכם מי רוצה מטבח, מי רוצה זה, רוצה, לא רוצה, באותו שלב צריך, זה נקרא שלב שינויי הדיירים, למרות שאין פה שינויים, אבל זה שלב בחירות, בוא נגיד ככה. זאת אומרת, זה בשלב החתימה של החוזה? לא, אחרי חתימת החוזה. שאלה נוספת, אמרת שאת החוזה אפשר לחתום באלעד, אבל מי שלא חותם באותו יום, איפה החתימת חוזה? אנחנו נעשה ימים מרוכזים באלעד. אוקיי, תודה. שלום, רציתי לשאול. שם בבקשה? כן, שלום. מה השם? רציתי לשאול בנוגע לחני.
חני, בבקשה. כן. רציתי לשאול, בנוגע למרפסת שמש, מה שמופיע לי בתרשים, חצי שמש, זה מרפסת מקורה או משהו שם, לא הצלחתי להבין. אני מניח שאת שואלת לגבי סוכה. כן. אתם רואים את התוכנית כן. שאני מראה? יופי. כאן אתם רואים, רגע, שנייה. כן. כאן אתם רואים את המרפסות. כאן למשל אתם רואים מרפסת שהיא מקורה. כאן אתם רואים מרפסת שהיא מקורה, אבל שיש לה חלק שהוא לא מקורה. אוקיי? גם במרפסת הזאת יש חלק שהוא לא מקורה. אז לפי המרפסות אתם יכולים ללמוד איזה מרפסת מקורה ואיזה לא. הבנתי, בסדר, תודה. בבקשה. ועוד משהו לגבי הפנקס שוברים. אפשר להבין את זה שנייה שוב את הנושא הזה? אם אפשר בבקשה, כל מי שלא מדבר, כל מי שהוא לא חני, לסגור מיקרופון, פליז. כן, מה השאלה לגבי פנקס השוברים? לא הבנתי כל כך את הרעיון של זה, כאילו איך שזה עובד. זה עובד מאוד פשוט, את מקבלת פנקס, הוא נראה כמו פנקס צ'קים כזה קצת יותר גדול. בפנקס הזה יש את הפרטים של הדירה שאותה רכשת, אוקיי? וכל תשלום שאת משלמת, את ממלאה את הפרטים שלך עם הסכום, ניגשת לבנק. מה זה לבנק? איפה שהחשבון שלך מנוהל, איפה שהכסף שלך נמצא, את הולכת, ממלאה ומבקשת שיעבירו מהחשבון שלך לשם. כספי המשכנתא, תתני את זה לאותו בנק למשכנתאות, והם יעשו את אותו דבר. הכסף נכנס לתוך חשבון ליווי, מפוקח על ידי בנק ירושלים, וכל תשלום שאת משלמת, את מקבלת בנקאית. הבנתי, טוב, תודה. בשמחה רבה. שלום, זה אופיר. אופיר? אפשר לשאול? אופיר, בבקשה. כן. לגבי מחסנים, לא ציינתם שום דבר לגבי מחסנים. אם כתוב מחסן ויש מטראז' אז יש, אם לא כתוב אז אין. אתה רואה, בעיקרון, יש יש מחסנים 0, לכל... 0, 0, 0, 0, זה אומר שאין. אם יש איפה שהוא כתוב, אז יש. על פי מה שאתה יודע, יש מחסנים באיזה בניינים? יש מחסנים? לדעתי, לפי מה שאני זוכר, לא, אבל שוב, מה שכתוב, אני יכול לבדוק עוד רגע. אני כמעט בטוח שאין. אהלן אוהד, אין מחסנים בפרויקט. כן, כמו שחשבתי. אגב, לכל הדירות יש מרפסת סוכה. לכל הדירות לפחות 6 מטר מרפסת סוכה. לפי ההלכה. יש ממ"דים? בהחלט. לכל הדירות? בהחלט. לא ניתן לבנות היום דירה ללא ממ"ד בשום מקום בארץ. שלום, זאת נעמי. אהלן נעמי. אני רציתי לשאול, אם אני זכיתי במקום יותר מאוחר, עכשיו נגיד 60-80, אני אמורה להכין ברשימת תעדוף 80 דירות, או שיש דרך אחרת לעשות את זה יותר קל? יש בהחלט דרך. הדרך היא כזו, קודם כל, דבר ראשון, את צריכה להבין את התקציב שלך, נכון? לצורך... כן, ברור, כן. את לוקחת יש פה את התמהיל, מה שעשיתי רגע, יש פה את הדבר הזה, שזה מאוד יכול לעזור. קודם כל, את מבינה באיזה משבצת את נכנסת. האם את נכנסת במשבצת 3 חדרים רק, או 3 ו2.5, אז יש לך 32 דירות לבחור מהן. אם את נכנסת בכל המשבצות, אז יש לך 130, ואז את בעצם עושה מעין רשימת תעדוף. את אומרת, אם יישאר כל הדירות, אז אני רוצה קודם כל 4. אז 60 דירות זה ה-60 האופציות הראשונות. אבל אם לא יישאר 4, אז אני אקח 3. אז כבר יש לך 60 אופציות ראשונות, ואז עוד 30 אופציות שניות. אחרי זה את נכנסת רגע לתוך ה-60 אופציות של 4, ואת אומרת, את 4 אני רוצה את כל הדירות שפונות לכיוון הזה בכל הבניינים, או ב1, או ב2, או ב3, או ב4. הבנתי. את עושה איזשהו תובנה כללית על הפרויקט. עכשיו, את כנראה בוחרת ביום השני, אוקיי? אז ביום הראשון יעדכנו את האתר, את תראי מה נשאר, ואז תוכלי לעשות לך 30-40 אפשרויות פלוס מינוס, ואז להגיע ביום השני ולבחור. הבנתי, תודה רבה. שלום, שמי רזיאל. שלום רזיאל, בבקשה.
שתי שאלות קטנות. רציתי קודם כל לגבי ההיתר בנייה, או לא הבנתי, אולי לא הבנתי נכון. אנחנו לא תלויים בהיתר בנייה מבחינת חתימה על ההסכם, זאת אומרת, חותמים על ההסכם בלי קשר אם יש היתר בנייה או לא. נכון, יש לכם מועד מסירה. מה זה? יש מועד מסירה. לא מועד מסירה, אני מדבר על ההסכם. אני יודע, אתה חותם על ההסכם לא משנה מה, ואתה יודע גם מתי היית מקבל את הדירה, כתוב לך תאריך, אז ההיתר הוא לא רלוונטי עבורך. הוא לא רלוונטי, אבל מבחינת, מה שאני בא לשאול בעצם זה מבחינת המשכנתא, הליווי הבנקאי. זאת אומרת, מי שנניח יש לו הון עצמי, שיכול לכסות נגיד את ה-20% הראשונים, הוא בכלל צריך לקחת את הליווי הבנקאי, הוא לא יכול לשלם זאת אומרת מההון העצמי, ואת הליווי לקחת שנה אחרי, בעצם מה התשלום השלישי נגיד, או הרביעי? בוא רגע נבין מה זה ליווי בנקאי. ליווי בנקאי הוא לא שאלה, והוא לא רלוונטי. ליווי בנקאי זה ליווי של הפרויקט, אתה משלם כל תשלום לפרויקט, לתוך חשבון ליווי ומקבל ערבות על הכסף. אין קשר. אתה צריך לשלם לפי מה שאני הגדרתי כאן. אוקיי? רגע. אני הגדרתי 7% במעמד חתימת חוזה, אחרי 45 ימים 13%, וכן הלאה וכן הלאה. אם יש לך את כל הכסף, זה התאריך שאתה צריך לשלם. לא רלוונטי מאיפה אתה מביא את הכסף. אם אתה לוקח אותו מהבנק, או שאתה לוקח אותו ממשפחה, או שיש לך אותו בחשבון בעו"ש. אתה צריך לשלם בזמן הזה. אתה יכול לקחת את המשכנתא בתשלום השני, השלישי, הרביעי או החמישי. הבנת? הבנתי, תודה. בבקשה. שלום וברכה. יחיאל, ואחרי זה מי זו שדיברה? מה שמך? אפרת, משקד. איך קוראים לך? אפרת. אפרת. אז יחיאל ואחרי זה אפרת, בבקשה. יחיאל? יחיאל עוד מעכל את זה, אז אפרת... זה מקבל אביאל, רציתי לשאול... רק שנייה, אולי. אפרת? אוקיי, שאלה אחת, בנוגע לפיקוח בנייה, אני מאמינה שיש לכם מפקח בנייה מטעמכם, נניח ואני רוצה להביא מפקח בנייה ביום המסירה, והוא מוצא ליקויים, מי אחראי על זה? זה מאוד פשוט. קודם כל, במהלך הבנייה לא ניתן להיכנס לאתר בשום פנים ואופן, ואף אחד לא יכול. א' כל, פיקוח לביצוע בוודאי שיש מטעם החברה. מעבר לזה, יש פיקוח של משרד הבינוי והשיכון בתהליך, בדרך, במסירות, בכל התהליך, בכל הדרך. אם את רוצה להביא מישהו שיבדוק עבורך בגלל שלך יש עין לא מקצועית ואת רוצה מישהו שיבדוק עבורך, בסדר גמור. יש לך יום מסירה, ביום שיקבעו לך מסירה, את יכולה להגיע עם מישהו מטעמך שיעשה את הבדיקה ויכתוב איתך את הפרוטוקול מסירה מול היזם. אוקיי, ואם הוא מוצא ליקויים, אז מי אחראי על זה? אז יש חוק, והחברה צריכה, בעצם נותנת לך דירה עם אחריות, יש שנת בדק, יש את הליקויים הראשונים, יש תהליך, את באה, את עוברת על הדירה, עושים פרוטוקול, את אומרת זה לא נראה לי, זה לא נראה לי, זה לא נראה לי, מתקנים, מזמינים אותך שוב, אז אם זה את אמרת, או בודק מטעמך אמר, זה עין נוח. אותם ליקויים שנמצאו, החברה מטפלת ומציגה ומראה לך. אחרי שנה עושים את אותו סיבוב עוד פעם, עוברים על הכל, אם יש דברים מתקנים, יש דברים שיש להם אחריות 5 שנים, 7 שנים, לפי החוק. אוקיי, מעולה, תודה. עוד שאלה בנוגע לחניון. ראיתי שהחניון של המסחר ושל הדיירים הפרטיים הוא משותף. נכון. יש איזושהי חציצה, איך כאילו, חוץ מזה שאני שמה שלט החניה הזאת פרטית, נראה לי קצת כאילו מוזר שבחניון פרטי כאילו יש שילוב של ציבורי, אתה יכול לפרט על זה? קודם כל זה לא מוזר, זה קורה תמיד, אני בודק. כתוב בחוזה שיש שער חשמלי. בדרך כלל זה מה שעושים, אם כתוב בחוזה אז כנראה שזה מה שיש. אוקיי, סבבה. ועוד שאלה, אתה יכול דקה לחזור לתוכנית פיתוח? לתוכנית פיתוח למה שאת רואה כרגע או לא של החניות, של הצבעונית. זהו, כן. זה? כן. בין בניין ל4 ל5 יש כזה איזשהו מלבן כזה, אתה יכול להסביר לי מה זה? לא הבנתי. בין בניין 4 ל5. איפה את רואה? כן, המלבן הזה הוא שייך למה? לבניין 5? איזה מלבן? אני לא מבין על זה בדיוק איפה שאתה. זה חנות, כן, זה שייך לבניין 5. זה חנות, בחזית. אוקיי, הבנתי, סבבה, תודה. בבקשה. שלום. שלום.
מדבר דן, רציתי לשאול, המחירים שהראית מקודם, זה לפני ההנחה של מחיר למשתכן או אחרי? אחרי. רשום לך, מחיר סופי זה מחיר אחרי ההנחה. מה שמוקף בעיגול זה מחיר אחרי ההנחה. אוקיי, תודה רבה. בבקשה. שמואל? שמואל, בבקשה. הלו. כן. מדבר אביאל, רציתי לשאול במפרט, יש במקום אחד רשום שיש ברז למקרר, ובמקום אחר רשום שאין ברז. אז צריך לדעת לתקן את זה, או להסביר מה בדיוק קורה שם. אוקיי, אני בודק לך, אם לא קיבלתי תשובה עד סוף הזום, אתה מוזמן לשלוח לנו מייל. שלום, שמואל? שמואל, בבקשה. מה מוכר בעיגול? מה הפירוש? אם ההפרש במודע פי גדול מ-500,000 ש"ח. אני מאוד מתנצל, לא הבנתי כלום. איפה? בפתק שאתה, בנספח שאתה עכשיו. כן. מוקף בעיגול, אם ההפרש במודע פי גדול מ-500,000 ש"ח. עזוב, זה המחיר, זה עמודת המחיר. המחיר הזה הוא מחיר סופי. מה צריכים להוסיף את ההפרש למחיר? כלום, אל תתייחס למה שכתוב. רשום מחיר דירה סופי, אתה רואה את הדירה, זה המחיר. אוקיי, תודה רבה. בבקשה. שלום. אפשר שאלה? שם. שלום. שם. מה כן, השם? אפשר? מה השם? רות אדלר. בבקשה, רות, כן. איך מחושב המחיר של מרפסת? מה המחיר למטר רבוע במרפסת? יש תחשיב שמופיע במכרז, שמחיר הדירה העיקרי, יש תחשיב שהולך לפי המחיר למטר. כן, ההצמדה של 16,124. נכון, מכפיל 100% על שטח דירה. על מרפסת יש גם תחשיב שהוא מדורג. עד 30 מטר מרפסת זה 30%. מ-31 עד 60 זה 20%. מ-61 עד 120 זה 10%. מעל 20 בגודל? אוקיי, וזה כמו המחיר בשוק החופשי שככה מחשבים, או שזה גם בהנחה בגלל שזה מחיר מטרה? לא, זה לפי המחיר למטר שהיזם זכה, ומזה נגזרת ההנחה. אוקיי, עכשיו עוד שאלה. היה בהדמיה, זה היה נראה שליד בניין אחד יש איזשהו מבנה, אולי מבנה ציבור או משהו כזה, זה נכון או שזה סתם, יש איזה מבנה ציבור באזור שקשורים לפרויקט? מבנה ציבור אני מציע לכם לבדוק בוועדה המקומית, כי זה לא קשור אליכם? לא. לא, בהדמיה פשוט היה נראה שליד בניין אחד יש מבנה לבן כזה. גם אם הדברים מסומנים או נראים הדמיות, כרגע אין שם שום מבנה. אני לא נכנס לזה, זה לא במסגרת אחריות היזם, העירייה יכולה להחליט מה היא רוצה בקרקעות שמעבר, ולכן אני לא נכנס לזה. אני מראה לכם רק מה שבתוך המגרשים שלנו. שלום. אפשר עוד שאלה רגע, אוקיי? כן. ראיתי שיש בניינים שיש קומת כניסה של חנויות, ואז קומה 0-1, ואז קומה 1 של דירות. הכוונה שבעצם הדירות מתחילות בקומה 2? יש בניינים שיש 2 קומות מסחר, נכון. אוקיי, אז הדירות של בעצם שכתוב עליהן קומה 1 זה בעצם לעלות 2 קומות? לא, יש לך תוכנית קומה, את רואה את הכל, את רואה מינוס... לא, אני אומרת יש בניינים שיש קומה 0-1 וקומה 1. מה זה אומר קומה 0-1 ומה זה אומר קומה 1? מה ההבדל בין? כנראה ש-0-1 זה של החנויות, ו-1 זה קומה הראשונה של המגורים. אז אם אני בעצם לוקחת דירה בקומה 1 של המגורים, זה בעצם כמו קומה 2? בגובה כן. או לא להיות 2 קומות במדרגות? זה כמו 3, כי יש לך גם את המסחר. תלוי בגובה, יש בתוכנית רשום מה הגובה. הבנתי. מה הגובה של דירה? שלום. אוקיי, תודה. שלום, אבי. אפשר לשאול שאלה? כן, בבקשה, מה השם? אבי. אבי, בבקשה. אתה יכול לכוון אותי בדיוק באיזה רחוב הפרויקט הזה נמצא? לא סגור על זה ב100% מבחינת שנה חדשה. הוא נמצא על בן שטח, בהמשך רחוב בן שטח. הוא בקצה של בן שטח? בקצה של בן שטח? אין קצה לבן שטח, כי בן שטח מתחבר משתי הקצוות, אבל... לא, אני שואל, הוא בהתחברות עם יהודה הנשיא? תסתכל רגע, אבי, על ההדמיה שהראיתי לך עכשיו, זה אמור לעשות לך שכל. אוקיי, עכשיו אני... בסדר גמור, הבנתי, תודה רבה. מעולה. שלום, שמי אביתר. שלום אביתר. שלום, רציתי לשאול, בטווח מחירים שהראית של הדירות, של כל המלאי דירות שיש שם, שם כתוב מחירים של טווח מחירים של כל הדירות והמספר החדרים. שם לא כתוב שם לגבי המחיר, אם זה מחיר סופי או לא. שם זה המחיר הסופי אחרי ההנחה?
על איפה אתה מדבר? הטבלה שרואים שם, את הטווח מחירים, זה עוד בדיוק זה. זה? כן, כן. כן, זה נלקח מהמחיר הסופי. אוקיי, עכשיו בתוך כל זה כלול גם המחיר של המרפסות והחניות וכל זה? הכל בפנים. אוקיי, ועוד שאלה קטנה, לגבי, מה השאלה? טוב, לא צריך לקחת שאלה, תודה רבה, תודה, כל יש טוב. לי איזשהו אפשר עכשיו לשאול שאלה? אפשר? רק שנייה, כן, רק שנייה, יש לי איזה נתון חשוב לי להסביר בנושא אוקיי. המימון. אתם צריכים להבין, אני יודע אני מניח שכולכם חושבים ויודעים שבמחיר למשתכן ניתן לקבל עד 90% מימון בפרויקט מחיר למשתכן או מחיר מטרה. אתם צריכים להבין שזה רלוונטי רק לדירות 2.5 ו3 חדרים במקרה הזה. למה? כי דירות עד 1.5 מיליון יכולים לקבל עד 90% מימון. מעל 1.5 מיליון זה כבר פחות מ-90% מימון. אוקיי? כי המקסימום משכנתה מ1.5 מיליון, מקסימום משכנתה זה 1,350,000, זה עד 1,800,000. ומ1.8 מיליון אתם צריכים כבר להביא 25%, ואתם מקבלים 75% מימון. אוקיי, לגבי פרטים ספציפיים יותר, זה עם היועצים. אתה יכול לחזור על מה שאמרת עכשיו? תחזור בחזרה שוב פעם על מה שאמרת עכשיו. כן, אני אנסה, זה טיפ-טיפה למורכב, אבל אני אנסה להסביר. אתם את הדירה הזאת, את הדירות האלה יכולים לקנות עם 10% הון עצמי, בסדר? דירת 2.5 חדרים. גם דירת 3 חדרים אתם יכולים לקנות עם 10% הון עצמי, אוקיי? דירת גן 4 חדרים שהיא מעל 1,800,000, אתם צריכים להביא 25% הון עצמי, אוקיי? כמובן שמעבר לזה שאתם צריכים להביא את ההון העצמי הזה, כל הנושא העיקרי מעבר להון העצמי, זה שהבנק מאשר לכם את יתרת התמורה במימון מבחינת יכולת ההחזר. זה לא רק להביא 10% או רק להביא 25%. אוקיי? 25 זה מעל 1.5 מיליון. אמרת משהו 1,350,000, מה אמרת? רגע, לאט, אני נותן לכם את זה בצורה פשוטה יותר. אני עובר איתכם ממש דירה, ואומר לכם כמה הון עצמי צריך, כדי להקל עליכם שזה לא יהיה מורכב. כאן יש לנו 1.5 מיליון, מ1.5 מיליון עד 1,800,000 עגול, אז אתם יכולים לקבל מקסימום 1,350,000 משכנתה. זאת אומרת שאת כל ההפרש אתם צריכים להביא כהון עצמי. זה לא מגיע ל-25%, זה פחות מ-25%. אבל כל ההפרש, נניח 1,800,000, צריך להביא 450 הון עצמי. סבבה? מ1,800,000 ומעלה, גם בדירה הזאת וגם בדירות האלה, זה 25% מערך הדירה צריך להביא הון עצמי, וצריך לקבל אישור על משכנתה על יתרת התמורה. עכשיו שימו לב, אמרתי את זה שוב, אנחנו לא מבקשים לראות אישור משכנתה, מי שיבוא ויחתום אנחנו ניתן לו לחתום. האחריות לשלם ולוודא שאתם עומדים ויכולים לשלם היא עליכם. אנחנו נותנים לכם 40 דקות ייעוץ חינם כדי לוודא שאתם באמת יכולים לעמוד בזה. תמשיכו. אישור משכנתה צריך להביא בחוזה. שוב אני אומר, לא צריך להביא. זה עדיין אביתר. זה האחריות שלכם לשלם. אני לא מבקש אישור משכנתה, אני ממליץ פשוט לעשות את הזום עם החבר'ה שלי כדי להבין מה היכולת הכלכלית שלכם, כדי להגיע מוכנים ושלא יהיו הפתעות וחלילה שלא תרכשו דירה שאתם לא יכולים לרכוש או לעמוד בה. אוקיי, עוד שאלה אחת אחרונה, אפשר? כן, בבקשה. זה אביתר. בדרך כלל מניסיון, איזה דירות בדרך כלל נשארות לסוף? אנחנו מקומים כרגע ברשימה לקראת הסוף, אז איזה דירות בדרך כלל נשארות לסוף? זה מאוד מאוד דינמי בין פרויקט לפרויקט, אין לדעת, לפעמים זה באמת תלוי תקציב, תלות יכולת. האמת שאני יכול להגיד שבאלעד, מחיר הדירה, זה לא שהמחיר דירה הוא זול באופן יחסי לשוק, אבל עדיין מדובר פה בסכומים משמעותיים, ולא כולם יכולים לעמוד. אז אני מניח שה3 חדרים יהיו מהראשונים להיבחר. מעריך. אוקיי, תודה רבה. עם זאת, הביקוש הוא יותר גבוה לדירות גדולות יותר, אני מניח.
משפחות גדולות, אבל צריך גם לעמוד ביכולת הכלכלית. בבקשה. שלום ליאור, יש לי שאלה. בבקשה ליאור. מקודם אמרת שמי שבחר דירה וחתם על חוזה, ונגיד ובסופו של דבר גילה שאין לו את הכסף לשלם ואת היכולת מימון, והם מהראשונים בזמן בחירה. הבנתי את השאלה ברשותך. הבנתי את השאלה ברשותך. הבנתי את השאלה. האחרונים הבנתי, אני אענה לך. הבנתי, אין צורך להמשיך. אני אענה לך בהסבר וזה יענה לך על השאלה. כשאתם מגיעים לבחור דירה יש לכם 45 דקות, נכנסתם לחדר, המלאי דירות שהיה פנוי באותם 45 דקות אתם יכולים לבחור ממנו. יצאתם מהחדר אחרי דקה, זה שבחר ראשון ביטל והדירה התפנתה, אתם לא יכולים לחזור לחדר. מי שנמצא בחדר אחריכם יראה את הדירה ויוכל לבחור ממנה. לא ניתן לחזור אחורה. נגמרו, המלאי פתוח לכם עם סטופר ל-45 דקות. מה שהיה פתוח באותו רגע, שלכם. תחשוב על טכנית, אם היה אפשר לחזור אחורה, לא היינו גומרים בחיים לסיים את הפרויקט, לכן זה הנוהל, ככה זה עובד, זה החוק, זה התקנון. תודה. רפאל, אפשר שאלה? אפשר לשאול? אריה. אפשר לשאול? כן, אריה. כן. מה צריך להביא אם אני רוצה לחתום במקום? אתה צריך להביא תעודת זהות, צ'ק לעורך דין, את בת הזוג, והרבה מצב רוח. מה זאת אומרת הרבה מצב רוח? מה, קונים דירה, לא יהיה מצב רוח? כן, אני מתכוון לפרטים טכניים, מה צריך? אמרתי. רק את השכר טרחת עורך דין? תעודות זהות, צ'ק לעורך דין, בת הזוג, ומצב רוח. שאלה? כן. האם מחירי הדירות נקבעים רק לפי הגודל שלהם או גם לפי המיקום בפרויקט? לא, רק לפי גודל, אולי יש נוסחה שיכולה גם לתת איזושהי עלייה לקומה. אוקיי, איפה אפשר לראות את זה? שאלה? אורשי סופר? סופר, שאלה בבקשה. לגבי האחוזים שאתה משלם לאורך הפרויקט, זה לא אמור להיות לפי קצב התקדמות הבנייה ולא לפי התקדמות של זמנים? לא, זה לפי התקדמות של זמנים ברגע שיש ליווי בנקאי. תודה. בבקשה. שלום, אפשר יהודה, אפשר בבקשה לשאול שאלה? כן יהודה, אהבת את המצב רוח, ראיתי. אני חבל על הזמן. תקשיב רגע, דבר ראשון ערב טוב, אני רציתי לשאול, דיברנו על כספים כל הזמן, אוקיי? אם זה שכר טרחה, אם זה דברים וכל הדברים האלה, ועל משכנתות. הבנתי שהדירות נכנסים אליהם ב-2027, נכון? נכון. ממתי מתחיל לשלם כסף? לכם, לבנק, לתהליך, למשכנתה, ממתי לשלם? שאלה טובה, שאתה יכול להיכנס אליה קצת יותר לעומק בזום, אבל אני כן יענה לך. אוקיי. אתה רואה כרגע על המסך את התנאי תשלום? כן, כן, אוקיי. אתה בעצם, כמו שאתה עכשיו הולך לקנות מוצר חשמלי, נותן אשראי, למחלק את זה לשלושה תשלומים, מגיע התאריך, זה יורד אוטומטי מהחשבון, נכון? נכון. יופי, אז כאן יש תאריכים לתשלום על הדירה, אתה צריך לשלם בתאריכים האלה. אבל לא רשום לך תאריכים, רשום לך כל כמה חודשים. נכון, אתה צריך לשלם בתאריכים האלה, כשאתה תחתום חוזה, אז התאריכים יסתדרו לך. אם תחתום חוזה ב-19... זה מהרגע שאני חותם חוזים? מה-19 יש לך 10 חודשים, 17, 24, 31, 38, אוקיי? ומתי בעצם? רגע, אני אענה לך על כל השאלה, סמוך עליי, אל תדאג, אני עושה את זה רק 8 שנים, רק 8. כל טוב. עכשיו, בעצם, אתה משלם בכל תשלום את התשלום שאתה צריך לשלם. אם זה הון עצמי, אז אתה משלם מהון עצמי. אם זה משכנתה, אתה משלם ממשכנתה. עכשיו, לגבי תשלום משכנתה, החזר חודשי אתה שואל, בהתאם לסכום שמשכת, אתה מתחיל לשלם. נניח שהמשכנתה שלך היא מיליון... מה משכתי סכום? אני אסביר. נניח שהמשכנתה שלך היא 1,000,000 שקלים. אוקיי. קנית דירת 2.5 ב1,080,000. הבאת 108,000 שקל הון עצמי, המשכנתה שלך
היא 979. כמה אמרת לפני עכשיו? 100 ומה? חכה, אבל תהיה איתי טל. אוקיי. טלי רשום לי, מה השם שלך? אני יהודה. יהודה, תהיה איתי עד הסוף להסבר, תאמין לי, אתה תבין. אל תשאל אוקיי. באמצע שאלות, תקשיב. אוקיי. בוא נעשה את זה קל. קנית דירה ב1,000,000. אוקיי. הבאת 100,000 שקל הון עצמי בתשלום הראשון. בסדר? יופי. אחרי זה אתה צריך לשלם 13%. אחרי 45 יום. פה כבר אתה לוקח משכנתה. אוקיי. 13% מ1,000,000 זה 130,000 שקלים, נכון? 130,000 שקל, כן. משכת את ה-130,000 שקל האלה מהבנק, נתת אותם לקבלן, היזם. אוקיי. עכשיו, נניח שעל כל המשכנתה, שתסיים לשלם את כל ה-900,000 שקל משכנתה, אתה תשלם 4,500 שקל בחודש. ברגע שמשכת רק 130, אז בינתיים ייקחו לך רק 500 בחודש. אחרי 10 חודשים תשלם עוד 140. ייקחו לך עוד 600 שקל בחודש. 500 ועוד 600, אז 1,100. עברו עוד 7 חודשים. משכת עוד 140, עוד 600, נהיה 1,700. האם אני ברור? פחות או יותר כן. אני שמח. אוהד, אפשר שאלה? רגע, זה אומר, יש לי שאלה בנושא הזה. בבקשה, שירן. זה אומר שכאילו אני יכולה לשים את ה2,000 שקלים של הצ'ק ולהחליט מתי אני חותמת חוזה, או שיש איזשהו דדליין לחתימת החוזה? יש דדליין. קודם כל רוב האנשים חותמים במעמד בחירת הדירה. מי שלא יכול מסיבה כלשהי, אז יש לו עד 30 ימים. עברו 30 ימים, הוא לא חותם, הוא מפסיד את ה2,000 שקלים. הבנתי, אז עד 30 ימים. אוקיי, אז אני יכול להמשיך? כן, בבקשה. יש לי עוד שאלה, זה עדיין יהודה. אז דיברנו עכשיו מתי אנחנו מתחילים לשלם. עכשיו, מעמד חתימת החוזה, מתי בעצם מתבצע? כי אנחנו הרי קונים בית על נייר, אנחנו לא קונים בית עכשיו. זה מה שהוא ענה עכשיו, עד 30 יום. לא, בסדר, אבל עד 30 יום ממתי? מהמפגש שעושים עם אחד-אחד, כל אחד 40 דקות? יום מבחירת הדירה. ומתי אמרת שיהיה בחירת דירה? בין בשבוע ה-19 ל-21. עוד פעם? בין ה-19 ל-20. בין ה-19 למה? לשני? נכון. 19 לשני, סבבה. עכשיו תגיד לי, נושא מאוד חשוב שדיברו פה מקודם גם על חניות. כמו שהבנתי, מחסנים אין. לגבי חניות, שהחניות של הדיירים משותפים עם חניות של הבתי עסק מסביב. כן, יש חשמלי, זה אני יודע, אבל יש לכל דייר חניה בטאבו, שכל יום אני צריך לבוא ולחפש מי חנה לי בחניה. חניה אחת לכל. כל החניות הן שלי, אם אתה רוצה להשתמש, אתה צריך לתת לי כל חודש תשלום. לא, רציני, יש לכל דייר חניה בטאבו. אני אסביר. רשום לך בטבלה שיש חניה אחת לכל דייר. רגע, חבר'ה, אתם מתפזרים. פזרנו, סגרו מיקרופונים. כן, תקשיב. יש חניות מסומנות שהן מיועדות למגורים. לכל דירה יש חניה. חניה בטאבו צמודה לדירה, בתסריט, אתה חותם עליה, אתה חונה בה. אם יש בעיה, תפנה לוועד בית. אמר פה בחור נחמד שהוא ראה בחוזה שיש שער חשמלי, וככה בעצם מי שמגיע לחנות במסחר, הוא לא עובר בגלל שיש מחסום. אז אתה יכול להיות רגוע, בסדר? חניה בוחרים? לגבי ההקלטה שאמרת, עוד לא סיימתי, לגבי ההקלטה, אני רוצה לקבל את ההקלטה כקובץ, כמו שאמרת, איך אני יכול לקבל אותו? כולם יקבלו. מה, במייל, איפה ששלחתם עד עכשיו את ההודעות? לינק לסרטון ביוטיוב, בסדר? עוד פעם? לינק לסרטון ביוטיוב. שאלה אחרונה, לגבי מה שאמרתי. רגע, חבר'ה, הוא הכין פה מגילה, שנייה, תנו לו לסיים, נו. יפה, שאלה אחרונה למגילה, ככה אני מכין את עצמי לפורים, אז מתי חייב להירשם לפגישה הבאה? לפגישה הזאת, לא הבנתי בדיוק עד מתי כאילו זה המועד האחרון. אם לא נרשמתם, אתם ייצרו איתכם קשר בתחילת שבוע, אתם יכולים לשלוח מייל גם,
ייצרו איתכם קשר, שייצרו איתכם קשר, מה זה, יצרו קשר באימייל או טלפונית? אימייל, וואטסאפ, מה שנוח לכם. אפשר אוקיי, לשאול הבנתי. שאלה? טוב, תודה רבה. שלום, אפשר לשאול? סמדר סמדר? כבר. קודם איתמר, אחרי זה סמדר. אוהד, כן, איתמר. תודה. דבר ראשון, הסברת מעולה, תודה. אם חותמים, אנחנו רוצים לחתום באותו יום, וראיתי שבחלוקת תשלומים רשום 7% ביום החתימה. אז איך זה מתבצע בפועל? צריך להביא צ'ק ליום הבחירה והחתימה בעצם? לא, הצ'קים היחידים שאתה צריך זה 2,000 שקל לבחירת דירה. אם אתה חותם במעמד בחירת הדירה, אז אתה לא צריך גם את ה-2,000, אתה מביא צ'ק לעורך דין, מקבל פנקס שוברים ומשלם את התשלום הראשון באמצעות פנקס שוברים. זאת אומרת, ביום, יומיים אחרי, או משהו כזה. כן, יום, יומיים, 3 מקסימום. סגור. בבקשה, כן, כאן. כן. כמה דירות יש ב4 בניינים, כולל בשוק החופשי? 5 בניינים, למה 4? לא, רק 4. רק ב4? את עושה לי מתמטיקה? צריך להיכנס לאתר וללמוד את זה, זה מאוד מאוד פשוט. אוקיי? את נכנסת, את רואה, יש את האקסל הזה, את רואה מספר מבנה, את רואה כמה דירות. אז את יכולה להפחית את הדירות בבניין אחד, ואז תדעי כמה יש ב4. אוקיי, ואיזה סוג של חנויות יהיו בבניינים האלו? יכול להיות הכל. זאת אומרת שיהיה גם כן, גם מסעדות? מסעדה עד הכל. יש חנויות עם כל הריחות שעפות למעלה? יש לכל דבר תקן ותקנון ואת התקנים הכי מחמירים שיש. אוקיי, ויש מסעדות כאלו שהן פתוחות נגיד עד שעה 2 בלילה. אני לא יודע מה... באלעד אסור אחרי 11. אני לא יודע מה החוקים של הוועדה המקומית, זה כבר... באלעד זה עד 9 בערב. באלעד זה עד 11. באמת? בואו לבקר באבטליון, יש שם פיצה שחוגגת זה עד 2-3. תחת חוקי עזר עירוניים. חברים, לפני שנמשיך לאכול פיצות... אפשר שאלה, בבקשה? אפשר שאלה, יוסף? רגע, עוד לא סיימתי, בבקשה. אתה אמרת שנכנסים לכל 4 בניינים דרך כניסה של מספר 5. איך נמנעים מהפקקים של הבוקר? יש שם איזשהו סידור? כל 4 בניינים ביציאה אחת. יש בעצם כניסה יציאה, יש 2 חניונים, אני מניח, זה מה שיש, מניח שיהיו שעות לחוצות יותר, שעות לחוצות פחות. אוהד, מדובר, סליחה רגע דקה, מדובר בסך הכל חנייה לדירה, מדובר בלי בניין אחד בסך הכל 120-130 חניות, זה מעט מאוד לחניון, אנחנו בונים חניונים של 300 ו400 יחידות עם כניסה ויציאה, הכל נבדק על ידי יועץ תנועה והכל יהיה בסדר. אוקיי, ושאלה אחרונה, תחזור לשיקופית הזאת עם כל הבניינים. זו? ממול בניין אחד, יש כזה שטח, לא את האלו, הבניינים, התמונות הרגילות. אוקיי. ממול בניין אחד יש איזה שטח פתוח, ידוע לכם מה יבנו שם? אנחנו לא נכנסים לזה, זה מול הוועדה המקומית, מה שלא בתוך השטח שלנו, אנחנו לא נותנים מידע, כי אין לנו יכולת לתת אחריות על המידע הזה. אפשר שאלה, שרה? בבקשה, שרה, שאלות רגע, אני שאלתי קודם ואני באמת מחכה. כן, יהודית, אחרי זה... דבר ראשון רוצה לומר לכם שהוואטסאפ בוט לא עובד, זאת אומרת, הפרויקט שלנו לא מופיע שם, אז זה פשוט לא מתקבל מענה, אז אם תוכלו בבקשה להסדיר את זה, ושפו על כל שאר הדברים שהוא הופיע, אבל נבדוק את זה. זה 100% שלו, ניסיתי מכמה מכשירים שונים. אוקיי, את יכולה, לא משנה, אם את רוצה נציג, לא משנה על מה תלחצי, בסוף תלחצי נציג, תגיעי לנציג, תשאלי שאלה. אבל זה לא מאפשר גם להגיע לזה, אז זה לא מאפשר גם להגיע לזה. אני קצת מתמצאת בוואטסאפ, יש איזושהי תקלה, תסדירו, כי כל השאר באמת דופק, כל הכבוד לכם, המיילים מגיעים מתוקתקים, מסודרים, גם הזום הזה מעולה. זה דבר ראשון. דבר שני רציתי לשאול, אני רק רוצה לדעת שהבנתי את זה נכון, יש בעצם רק 2 דירות גן? נכון. אוקיי, תודה. בבקשה. אוקיי, אז השאלה שלי, למשל אני צריכה להגיע ביום האחרון נגיד, ואני רואה שמבחינת הדירות שנשארו, שהן לא מתאימות ליכולת שלי. מה אני עושה מדווקא זה?
העניין הוא פשוט. קודם כל, אם את יודעת כבר ביום לפני שהדירות שנותרו לא מתאימות ליכולת שלך, אז את מודיעה לנו כדי שנוכל לרשום את זה, ויכול להיות גם מקרה שתבואי, יהיה דירה שמתאימה לך, ודקה לפני היא תיתפס. אז כל עוד לא בחרתם דירה, לא קרה כלום, אתם לא מחויבים בכלום, פשוט מוותרים ומתקדמים לפרויקט הבא, ואנחנו מתקדמים לזוכה הבא. אז אתה ממליץ כן להגיע בכל אופן? שוב, אם את רואה שביום השני, בסוף היום, כשאנחנו מעדכנים את הדירות שנמכרו, לא נותרה דירה, אין לך מה להגיע, אבל כן, תשלחי לנו הודעה, מייל, שאת לא מגיעה, שנדע שאת לא מגיעה. בסדר. שלום, אפשר שאלה, יוסף? כן, יוסף. אם אפשר לעבור שנייה לשקופית של התוכנית העמדה? בבקשה. איך אתה מעדיף את זה? צבעוני? ככה, כן, כן. לפי בתוכניות רואים שדירות מספר 1 ו-2 הן במינוס 1, ודירות 3, 4 ו-5 הן בקומת כניסה. זאת אומרת שהכניסה לבניין היא לא מה שאנחנו רואים, אלא מסביב. אתה שואל אותי שאלה שאני מול הדמיה ולא מול תוכנית. לא, אז לכן אתה יכול לעבור לשקף הבא ואז לראות עוד. אני צריך לראות את כל תוכניות הקומה כדי לענות לך. אין בעיה, בסדר, יש לך את זה בשקף השני שרואים את התוכנית פיתוח. איפה אתה רואה את זה? פה, הדמיית הפרויקט. זה? פה. כן, הכניסה היא לא מפה, הכניסה היא מהצד השני לבניין, נכון? נכון. אוקיי, ואז זאת אומרת, הדירה שאנחנו רואים פה מעל הקומת מסחר, לפעמים היא תהיה קומת כניסה או קומת מינוס. אוקיי. ובתוכנית הבאה, השנייה, שרואים את הצבעוני, איפה זה? לא זה, לא זה. איפה היא? פה, כן, פה אתה רואה, זאת אומרת, הכניסה, מה שאנחנו רואים בתמונה, אנחנו רואים את החזית איפה שכתוב בניין 1, 2, 3 ו-4, זה החנויות שם. נכון? זאת אומרת, אז זה הפוך. לא, שנייה. יש כניסה גם מהמסחר וגם מאחורה. יש שתי כניסות. אוהד, מה העניינים? זה רון. אתה רוצה רון. רגע, אני אתן פה 2 דקות? יאללה, חופשי, שוב. יאללה. יש גם כן תרגיל? רגע, חברים, תהיו איתי רגע, אני אסביר והכל יהיה בסדר. שלום, שמי רון, משין ברוך, אני אנסה לעזור לכם רגע, פעם אחת בהעמדה, וזהו, רק תהיו איתי דקה. זה החזית, זאת החזית, כל הדבר הזה שאני מסמן עכשיו על גבי ההדמיה, זאת החזית של המסחר, זאת החזית של המסחר, בסדר? לכל בניין יש 2 כניסות, כניסה אחת מפה וכניסה אחת מכאן. למגורים, מפה ומכאן. החנויות הן על כל קומת הקרקע, יהיה פה חנות ויהיה פה חנות, אבל יהיה הפרדה. ללובי נכנסים בהפרדה מלאה בין המסחר למגורים, גם מאחורה וגם מקדימה. אבל החנויות, זאת החזית הראשית, זה הכביש של בן שטח. זהו, אני סיימתי, אוהד. מאוד פשוט, תודה רבה. לגבי השאלה הקודמת, אם הוא יכול לענות על הברז, ששאלנו אם יש ברז אני אענה, כל המפרט אני אעבור עליו. יש בדיוק. שמע, אני אעבור על כל המפרט, תשלחו שאלות ואני אעבור על הכל, אבל הכל הוא, אפילו אתם לא צריכים, אתם יכולים לרשום מפרט מחיר מטרה בגוגל, כל המפרט של מחיר מטרה, מחיר למשתכן הוא אחיד לחלוטין, אנחנו לא מחליטים שום דבר לבד, כל מה שחייב להיות אנחנו נבצע, גם אם הייתה איזשהו טעות סופר והיה חסר איזה מילה במפרט, הכל יתוקן ותקבלו כל ברז עם מים. אוקיי, אפשר עוד שאלה? שתי הכניסות הן באותו מפלס? שמעת שתי המפלס? באותו מפלס. אוקיי, שאלה נוספת. אפשר את הקובץ אקסל בלי נוסחאות באתר? לא. אוקיי. ועוד שאלה אחת, החניות שמוצמדות לדירה, זאת אומרת אפשר לבחור חניה או שזה אתם נותנים... זה צמוד מראש, אתה מגיע, במעמד בחירת הדירה אתה תראה את ההצמדות. אוקיי, טוב. השאלה אין תרזים יש? סליחה, אפשר לשאול שאלה? אביתר. רק הדירות שהראיתי, רק הדירות שמופיעות באתר. אומרים 2-3 שאלות אחרונות. סליחה, אפשר לשאול דירה, הלו? שלום? כן. אין פתרות? אפשר בבקשה לברר שאלה?
כן, בבקשה רחל. ממוצע, דירה 3 חדרים, חוץ מ-2,000 שקל לעורך דין, אם רוצים לחתום על חוזה, כמה כסף זה עולה דירה של 3 חדרים? מחיר סופי. הסברתי, תלוי בדירה, זה נע בין 1,078,000 ל1,182,000. שאלה, האם בדירות גן... גן... תלוי מיקום? סליחה, למיקום של הדירה? במה זה תלוי? גודל דירה, גודל מרפסת. אוקיי, תודה רבה. רגע, אסתור, אביתר. חברים, רגע, אני רוצה להרגיע אתכם. תראו חבר'ה. שלום. רגע, רק שנייה, לפני שלום, לפני הלו, תקשיבו. אנחנו יכולים להיות פה גם עוד שעתיים, ואני גם רואה שהשאלות חוזרות וחוזרות על עצמן. אנחנו לא בורחים לשום מקום, יש לנו עכשיו 3 שבועות, יש לכם מייל, יש לכם את כל הדרכים ליצור איתנו קשר, לשאול כמה שאלות שתרצו, תקבלו תשובות, הצוות המקצועי יענה לכם. נזכרתם במשהו בלילה, תשלחו מייל, נענה לכם בבוקר. אז בואו נעשה כזה דבר, רק שאלות שלא נשאלו, ואם מישהו לא היה פה בזום, יקבל את ההקלטה. אז בואו ככה... אפשר שאלה אחת אחרונה, שי? שי. כן, לא שאלתי עדיין. שי. ליאור. שי, אז השאלה היא כזאת, לגבי הטופס ג'4 שמופיע ב-PDF באתר, יש אפשרות לקבל אותו באקסל? אבל זה גם שאלה שנשאלה לפני רגע ואמרתי שלא. ליאור? לגבי מה שדיברנו מקודם עם הבחור של שמואל ברוך על הכניסות, אתה יכול לחזור לתמונה הזאת בבקשה? בבקשה. אם אתה יכול גם להעלות את התקשורת שוב, את התמונה של התקשורת. איזה תקשורת יקירתי? מיילים. תקבלו הכל תקבלו במייל, הכל בסדר. אוקיי, להבנתי הכניסות דרך המסחר הן ב-1- והכניסות מאחורה הן קומה אחת מעל. אבל הוא ענה שזה אותו מפלס. אז איך ייתכן? אני הבנתי דרך העירייה שזה לא אותו מפלס. זה על שיפוע, לא? זה בטוח מה שהוא אמר? רון, אתה רוצה לענות על זה? רון, זה בטוח מה שאתה אומר? לא איתנו. כי מאחורה זה... איתכם, סליחה. אותו מפלס הכניסות. עוד פעם, יש שיפוע בכביש, אנחנו לא בונים פה מגרש כדורגל ישר מפולס. יש פה שיפוע, כביש שעולה ויורד, המפלס, הבניין, אם יש לנו קומה -1, רגע בואו אני אצייר לכם רגע חתך, אם זה קומה, קרקע, ופה יש חנות, כל זה חנות, אז אם אני נכנס מפה, אני לא יכול להיכנס מכאן לאותו מפלס, אז כמובן שזה אותו מפלס פה, של הכניסה. יכול להיות שיהיה מדרגה 2, אבל כמובן שאנחנו תחת תקני נגישות, תחת תקני נגישות, אז אנחנו צריכים שהכל יהיה נגיש. תודה רבה. שאלה אחרונה. לגבי הפנקס שוברים. רגע, מינס, רק שנייה. חני, מינס וסיימנו. כן, חני? אם אפשר גם שאלה אחת קטנה. חני, בבקשה. המחיר הסופי שמופיע המחיר הסופי שמופיע לארבע זאת היה לא שטות. לא, אני מצטער, חני, אין לך קליטה. חגית? אפשר שאלה? שנייה, הייתי פה לפניה. רק שנייה, מינס. רק שנייה, מינס, חגית. שאלה, במידה ומישהי, באתי והדירה לא מתאימה לי, אני מקבלת את הזכאות לבחור עוד הפעם? זאת אומרת, לא לבחור, להיכנס להגרלה. לא, את יכולה להיפסל ולהיכנס לאיזה הגרלה שאת רוצה, את צריכה לזכות שוב. כן, זאת אומרת, יש לי אפשרות לזכות, לא איבדתי את הזכות של הסקייה. מינס? הפנקס שוברים שאמרת, הוא בעצם פועל כמו פנקס צ'קים, אם הבנתי נכון. נכון? הוא דומה, אבל הוא פשוט הפוך. אוקיי, הבנתי את זה. כאילו הבנק זה שמחפה אותי. שאלה שלא נשאלה, בדירת גן, האם כל הגן מוצמד בטאבו לדירה? כן. תודה רבה חברים, אני שם על השטק, אחרת זה לא ייגמר. קודם כל תודה רבה לכולם, תודה רבה, באמת תודה. כמו שאמרתי, ביקשו פה קודם, אני אעשה רגע עוד פעם את ה... רגע. הנה בבקשה. אני שם לכם פה את הדרכי התקשרות שלנו.
יש לכם את כל הדרכים ליצור איתנו קשר, יש לכם 3 שבועות ויותר לדבר איתנו, לשאול שאלות, הצוות פה, מקווה שהיה בסדר. אם אתם רוצים להגיד תודה או לאחל אחד לשני בהצלחה, פתחתי לכם שוב את המיקרופונים. תודה רבה. ממש ממש תודה. אני מאחל לכולם המון המון המון. תודה ענקית. תודה רבה. תודה רבה לך גם כן על העזרה תודה רבה. הנפלאה. בשמחה. תודה רבה. תודה רבה. בהצלחה לכולם. בהצלחה.